טוב, יאללה חברים, וידאו רץ. שוב, בתיאוריה, בתיאוריה, אתם לא אמורים להיכנס לזום, בסדר? ואני משתמש בזה רק אשר לכם הקלטה וגם הקלטה לסוף הסמסטר, לא לעכשיו, כמו שכבר דיברנו. ההנחיה המפורטת ובלשון יחסית חריפה לו של ראש המחלקה למדעים, פרופסור גולדברג, זה לא להקליט ולא לשדר את השיעורים בזום. הסיבה היא כדי שתמתחו בשיעורים, בטענתו, אפשר להסכים לך שלא, זה לא כרגע הדיון, זה משפר את הציונים שלו. לכן אני לא טיפה ראש קטן, אמר לעצמי, אם אני אתן לכם את ההקלטה בסוף הסמסטר, אז זה לא מונע מכם לנפוח במהלכו. לכן אני מקליט בשבילכם בסוף הסמסטר, גם זה, בתיאוריה אם הוא יודע, יגיד לי מה אתה עושה, אל תעשה. אמרתי לכם, אם אתם שוב, כקבוצה, סטודנטים, תפנו אל מי שלא דאחר לכם סוף ינר, מי זה בדיוק עושה את זה, ותבקשו שזה יהיה בזום, יכול להיות שיתו לכם אוזן. בסדר, אבל אני לא אעשה את זה, את הכרטיס שלי כבר החתמתי, מה שנקרא, בסדר, את הוויתורים של המכון התאומתי כבר שרפתי. אז אני משתף מסך פה, הפעלתי את ההקלטה, הפעלתי, כן, יש את הענן הקטן הזה שעושה אפקטים. לא, לא אכפת לי, אין לי בעיה להגיד את זה גם, אין לי בעיה להגיד את זה גם למכון, דעתי שאין בעיה, כאילו, אני מלמד גם בבר אילן, גם בכלל למינל, שם זה common sense שמאפשרים זום או הקלטה, פחות מבחינתי. פה המכון, זו ההחלטה שלו, כמובן שאני עובד בו, אני מתיישר לפיה, אבל אני יכול להביע לפחות דעתי. אבל שוב, אני יכול להעלים אותו. טוב, תראו, אז מה שניסיתי לעשות, ולכן זה התעכבנו בכמה דקות, זה שהמצלמה שם תצלם אותי, ואז אני אוכל לכתוב על הלוח ותהיה הקלטה, כאילו. עכשיו אפשר לדעו בכלל אם אנחנו מעדיפים בלי קשר למצלמה, ליקס או לוח, זה כל אחד משהו מעדיף, אבל לא הצלחתי להגיע, לא הצלחנו ביחד, להגיע לאיכות סבירה של צילום, זה היה הצלב האחרון שלא הצלחנו לעבור, אז אנחנו נעשה את זה פה, אם שבוע הבא נעשה שוב פעם נצליח, אז אפשר גם לעשות ככה על הלוח. אני רוצה רק להעיר לגבי הבוחן, הבוחן הוא, אם אינני טועה, בעוד כשלושה שבועות, בראשון באפריל, זה יום שישי, זה על זמן ההרצאה, זה אמור לקחת שעה, באיזה שעה זה בדיוק זה מתרחש, אני עוד לא זוכר, אבל בשעות האחרות אנחנו נלמד, בסדר אפשר לבטל הרצאה לגמרי על הבאללה, בשביל הבוחן, למרות שאם נגיע לבוחן, קצר בואו נזרום, בסדר, אבל כרגע אנחנו הולכים ללמוד חוץ מהשעה של הבוחן, החומר הוא מה שאנחנו לומדים עד עכשיו, כולל, בסדר? ארבע הרצאות, כמובן הנושא של לוגיקה, והיום אנחנו שיטות הוכחה, מה שלמד היום זה הנושא של אינדוקציה, אני לא חושב שזה יתגרר גם לשבוע הבא, אבל אם זה יגרר, אז לא נורא. כמובן שהתרגול של זה יבוא רק ביום ראשון, ומה שלימד כבר בשבועות הבאים, שבוע חמישי, שישי לסמסטר, כבר לא ייכנס לחומר לבוחן. יש לכם שם בעמוד במבחנים לדוגמה, ואני גם אדגיש את זה יותר לקראת הבוחן, תוכלו להסתכל פחות או יותר איך הדברים נראים. מה זה? עוד שלושה שבועות. בראשון לאפריל, עד כמה שאני זוכר, בסדר? תבדקו שלא בחרתי. זה רשום לכם בעמדת מידע, במבחנים וזה, אתם יכולים לראות את זה. טוב, אז מה אנחנו רוצים לעשות? אינדוקציה היא נושא בפני עצמו, כי יש הרבה מה לדבר עליה, אבל היא... כן, עוד לא, עוד לא כתבתי אותו, אז קצת אין לי... כן? סטיפה, עוד אין לי את היכולת הזאת, אוקיי? יש קצת דילי, עוד אין לי את היכולת הזאת, אבל לקראת סמסטר הבאים יש שזה להשתפר. בגלל שאין הקלטה, אז יכול להיות מוכן יותר אומר, כמו שהשבוע שעבר, שחלתי את זה פה כשבסוף השיעור. אוקיי, אז סימן שזה מועי. אז תראו. מדובר פה על שיטת הוכחה, כאילו. אבל יש הרבה מה לדבר עליה, ואפשר לשאול על השעות בפני עצמה כאילו, אז אנחנו משאירים אותה לדיון בפני עצמו, שוב, נתתי הרצאה אחת כנראה תספיק, אבל אם צריך עוד טיפה מהרצאה הבאה, לא קרה כלום, אנחנו לא ממהרים לשום מקום, אמרנו מילת המפתח בסמס הזה צ'יל, לא באים לרוץ, לא באים לריב, הרעיון הוא כזה, הרעיון הוא די פשוט. הבעיה היא כזו, אני אסך את הבעיה, הבעיה היא כזו, אנחנו רוצים להוכיח שטענה מסוימת, טענה מסוימת נכונה עבור אינסוף מספרים טבעיים. למשל, הדוגמה הקלאסית, תמיד אני מתחיל איתה, אתם גם מכירים אותה מבית הספר, זה הדוגמה של סכום סדרה חשבונית, אם אתם עושים 1 ועוד 2 ועוד 3 וכיוצא בזה,
עד שאתם מגיעים ל-N, אפשר להגיד זה בעברית, סכום N המספרים הטבעיים הראשונים, אתם מקבלים N כפול N ועוד 1 חלקי 2. עכשיו למה לא רואים את קו השבר פה? זה עדיין נשגב מבינתי. אם אני כותב על הלוח, אז יראו את זה. אני אעשה גם, סוגריים שרואים, זה דבר ראשון. בזום, כן, אני גם רואה אותו. דווקא עשיתי בולד ונעלם. לא, יש פה מה? זהו, יש פה משהו מוזר, אם אני כאילו, ראינו מקודם, אני יורד שורה, פתאום זה מופיע, קיצר, חסר שם קו שבר, לא, גם פה רוצים לראות, אבל כשנרד למטה יופיע שם קו השבר, הטענה הזו היא נכונה לכל N טבעי, בסדר? עכשיו, כל מספר שתציבו, איזה מספר טבעי אתם אוהבים? אחד, ארבע, לא משנה, כל מספר טבעי שנציב ניתן לראות בקלות שהטענה נכונה, שנקבל פסוק אמת. למשל בואו נציב ארבע, שבע, לא משנה, כן? כל אחד זה יעבוד, אחד ועוד שתיים ועוד שלוש ועוד ארבע מצד אחד, סכום ארבעת המספרים הטבעיים הראשונים שווה מצד שני ל-4 כפול 4 ועוד 1 חלקי 2 ואשכרה שני הצדדים זה 10. באמת עובד, כמה טוב ואיזה כיף. הבעיה היא שיש לנו אינסוף מספרים שאנחנו רוצים לבדוק את זה עבורם. אם, תיאורטית, אם היינו רוצים לבדוק שהטענה נכונה עבור מספר סופי של מספרים, אפילו מספר גדול, כן, למשל לכל המספרים, מ-1 ועד, איזה מספר גדול? ביליון. יותר גדול מאלה. כמובן שזה לא משנה. מה בתיאוריה היינו יכולים לעשות? פשוט להציב אחד-אחד. אם אני רוצה לבדוק לקבוצה של מספרים, אבל לקבוצה סופית, שהטענה נכונה, אני יכול להציב את כולם אחד-אחד, ולוודא שעבור כל אחד ואחד, הפסוק שרשום, השוויון הזה, או האי-שוויון, מה שלא יהיה, הוא פסוק אמת. כן, אם היינו רוצים לכל המספרים מ-1 מיליון, היינו יכולים, כן, תיאורטית כמובן, להציב מיליון מספרים זה הרבה זמן, להציב אותם אחד-אחד ולוודא שהטענה נכונה עבור כולם. ואם אפילו, זה בעיה פרקטית, תבדקו שהטענה נכונה מאחד עד מיליון על ידי הצבא, ואתם סטודנטס למדעי המחשב, כל אחד השפה שהוא אוהב, שיכתוב משהו, איזשהו קוד, לא כזה מורכב, נכון? שיריץ את הטענה הזו מאחד עד מיליון. כמה זמן ייקח לו, זה תלוי במחשב שלכם, כן? אבל בתיאוריה, אם הבעיה היא ביחס למספר סופי של מספרים, אז אין בעיה. שוב, אותי מעניין היכולת התיאורטית לפתור. ברמה הפרקטית, זמני ריצה, זה בעיה שלכם, לא שלי. מתמטית, תיאורטית, כן? ברעיון, יש בעיה, זה לא יעבוד כשיש אינסוף מספרים. לא משנה כמה חזק המחשב שלכם, חזק ביותר, מאבד העל, החלל של נאסא הנערק, ההגדה מספרת ששם המהירות העלאה של 1 טרה בשנייה, משהו כזה. אני בבית, אם אני בבית מעלה סרטון, זה לא יודע, זה 1 קילובייט בדקה, בסדר, משהו כזה, לא יספיק. כל הזמן שבעולם יידרש לו, וגם הזמן ייגמר והוא ימשיך לעשות את זה, כי יש אינסוף מספרים. הבעיה כשעוברים ממספר סופי, גם אם מאוד גדול, לאינסוף מספרים, היא אחרת. סתם הצבא לא תפתור אותה. אז מה אנחנו עושים? אז אנחנו, שוב, יכול להיות שראיתם את זה בבית הספר, יכול להיות שראיתם את זה במכינה, או אולי בקורס באינפי, גם דיברנו על זה שבוע שעבר. פה אנחנו מדברים על זה. נראה לי אבל שמבינים את זה, כשזה לא נפתח פעם שלישית, אנחנו הולכים לצד שני בכל מקרה. פה אנחנו נדבר על זה לעומק, בסדר? יותר בקורס באינפי, יותר ממי שראה אולי בבית הספר, יותר מבמכינה, אנחנו נדבר על אינדוקציה לעומק, אנחנו נעשה אפילו את הדוגמה הזאת כדוגמה ראשונה, ואז נעיר עליה בעריכות רבה, באמת, יש כמה דברים ללבן, ואז נעשה כמה דוגמאות מכל מיני סגנונות, כמה שנספיק נספיק, וכמובן תהיה לכם גם בתרגול, לתרגל בבית, וכיוצא באלו. הרעיון הוא כזה, נראים יש אינסוף מספרים, ברגע שאנו רוצים לבדוק שהטענה נכונה, עבור אינסוף מספרים, אין מנוס מלפתח שיטה אחרת.
כדי להוכיח טענה כזו, כדי לענות על הבעיה הזו, לפתור את הבעיה הזו, אנחנו נשתמש בשיטת האינדוקציה. אז שוב, קודם כל נקרא את זה שיטה, זו שיטת הוכחה. ואני אעיר עוד מעט שזה לא חייבים תמיד לעשות אינדוקציה, בסדר? אפרופו האינפי שיש שם סדרות נסיגה האלה, תבין לך גם לתת שאלה שיש שם אי שוויון ממוצעים. למה אני מדבר? שאנחנו... אז זה לא... לא לכל, אני אדגיש את זה, אם אמרתי, אדגיש כבר עכשיו. כן, אז כמובן, לא כל טענה על אינסוף מספרים תורשת אינדוקציה. זה למשל, אפילו בפשטות. ברור ש, לא יודע מה, N קטן מ-N ועוד אחד, גם בלי להוכיח את זה באינדוקציה, כן? אנחנו כמובן ניתן טענות שבהן נדגים מוכחה באינדוקציה, וגם כשיש לכם באוכל מבחן, נהיה לכם רשום תוכחו באינדוקציה, בסדר, לא נבוא לריב. מישהו מכם ראה אינדוקציה בבית הספר? זהו, אז הוציאו את זה לפני כבר די הרבה זמן, 8-9 שנים, השאלה היא מישהו כן ראה בכל זאת. ראית בבית הספר? בוא נשאל שוב את השאלה וטענו תשובה נכונה. האם מישהו ראה אינדוקציה בבית הספר? בסדר, איפה שמעשנים וזה, בסדר? לא ראיתם? אוקיי. כן. יום למה לא? מה שאני בא להגיד זה שבבית הספר היו כמה דגשים על שאלות באינדוקציה, מכיוון שלא ראיתם אותם שם, לא חשוב לי להעביר שפה הם לא חשובים, כי אתם לא יודעים מה הם. אני כן רוצה להעיר שבבית הספר השאלות הן מנוסחות הוכיחו באינדוקציה או בכל דרך אחרת. זה מעולם לא היה דרך אחרת, בסדר? יכול להיות שאולי דרך אחרת הייתה עובדת, אבל לא היה צריך. וגם פה אני בכלל לא בא לריב, אני מרשם תוכיחו באינדוקציה וזה. אבל כמובן שלא כל טענה שרשום בה לכל NTV או משהו כזה, ישר אני הולך לאינדוקציה. ברור שלא צריך פה אינדוקציה כדי לדעת שזה נכון. אני אגיד לכם יותר מזה. גם הטענה הזו, אספר עליה את הסיפור הנחמד, איך אפשר להוכיח אותה בלי אינדוקציה? יש את הסיפור על גאוס. גאוס היה אחד ממתמטיקאי הבכירים ביותר, מתמטיקאי יחוד, באמת, טופ 5, בסוף המאה ה-18, תחילת המאה ה-19. עד היום יש לו כאילו כל מיני כתבים, אלפי עמודים בגרמנית, מישהו מוכיח משהו ואז הוא הולך שגאוס כבר עשה את זה. יש מלא דברים, בסדר, הוא כוכב אמרתי, באמת מופיע בכל תחום ותחום, והאגדה מספרת כדרגה של אגדות, לא יודע כמה זה אמת, כמה בדיה, שכשהוא היה קטן, הוא היה בבית הספר, הוא לא בדיוק חבר בבית הספר לפני 250 שנה, אבל נניח, והיה לו שיעור מתמטיקה, והמורה לא היה לו כוח, לא היה לו כוח ללמד. מכירים את זה? לא יודע, אני מכיר את זה. אז בבית הספר, מה עושה מורה שאין לו כוח ללמד? תלוי איזה מורה זה. אם זה מורה לספורט, מה הוא עושה? קחו כדור, נכון? רוב מוחלט של בית הספר זה קחו כדור. מה עושה מורה למתמטיקה? קחו אפסילון, מה יעשה? אז זהו, אז מה הוא אמר? הוא נתן להם את הסכום מ-1 ועד 5,000, או משהו כזה, מספר מוגזם בשביל הקטע, ואמר, תחשבו מה יוצא. כן, ישב, קרא לדמי איזה עיתונים כבר, ישב, קרא עיתון, לא דמי איזה. אחרי איזה דקה, שתיים, בא אל המגע, הוא עושה קטן, ככה זה, אומר לו, שמע, מצאתי את הסכום. אומר לו את התשובה הנכונה. אומר לו, מה, איך עשית את זה? אז הוא אומר, סיים כבר דיברנו, תראו. יכול להיות. אין לי מושג, זה סיפור ידוע, כאילו, תספר אותו כל הזמן. כן, איפה שגאוס היה. איך היית מחשב את... הוא אמר לו, איך ישבת את הסכום הזה, כאילו, אדוני הצעיר? אז אמר לו, תראה, put attention. אני לא יודע, כל אחד איכשהו... חנוכי עשו של נפצים, לא אני, לא יודע. הוא אמר, תראה, אם אני עושה את המספר הראשון מההתחלה והראשון מהסוף, כמה הם יוצאים ביחד? 5,001. אז אם אני עושה את השני מההתחלה ואת השני מהסוף, כמה הם יוצאים ביחד? גם 5,001. וככה 3 עם 4,998, ו-4 עם 4,997, ועל זו הדרך. אמר לו גאוס, תראה, כל זוג מספרים,
מספרים, אחד מההתחלה ואחד מהסוף, נותן 5001. יש 5000 מספרים. יש 5000 מספרים, לכן יש 5000 חלקי 2 זוגות. שוב, לא יודע איפה קו השבר, פה רואים אותו. אלים יודע מה, מתי הוא מראה אותו, מתי הוא לא מראה אותו. יש 5000 חלקי 2 זוגות, ולכן כמה בסך הכל שווה הסכום שלי, מספר הזוגות כפול כמה הם שווים, זה 5001. ובמקום 5001 אפשר לרשום 5000 ועוד אחד, אתם רוצים, שזה יראה בדיוק לפי הנוסחה. עכשיו, כמובן שזה לא עובד רק ל-5000, אפשר לטעון את הטענה הזאת על כל N. קחו אחד מפה ואחד מפה ואחד מפה ואחד מפה ואחד מפה ואחד מפה ותקבלו את הנוסחה. כלומר, אם אני רוצה הסבר, בתיאוריה לא צריך אינדוקציה בשביל מה שעשינו פה. אבל אנחנו נוכח טענה הזו אחרי שנסביר איך באינדוקציה, ואז אחרי אוכל נרחיב מאוד הדיבור על כמה נקודות שצריך לדעת באינדוקציה, כמו שאמרתי, ואז נעשה עוד כמה דוגמאות נוספות, עוד משהו עם סכום, משהו עם שוויון, לא חסר דוגמאות, שוב, כמה שנספיק נספיק, תכנוני הוא להספיק הכל, אבל טיפה התעכבנו כמה דקות בהתחלה, מקסימום נעשה עוד דוגמה או שתיים פעם הבאה. אוקיי, אז עוד לא, כבר כמה, אנחנו 25 דקות, משהו כזה, ועוד לא דיברנו ממש בכלל אינדוקציה, שלא לפני שנמשיך. תראו, אז אינדוקציה, בואו נציג אותה, עובדת כמו דומינו. זה האנלוגיה הקלאסית, תמיד אני אומר את זה, כולם תמיד אומרים את זה. דומינו, אבל לא המשחק הזה שעושים 5 ליד 5, היינו קצת מסתכלים אותו, אלא דומינו מה שנקרא רלי, שמסדרים כאילו כאלה ומפילים, ואז הכל נופל ואיזה יופי. הייתם מסדרים כאלה כשהייתם קטנים? לא, כן, אולי. כל אחד איפה שהוא גם, מה שעושה בצעירותו. והרעיון בדומינו הוא תכלס מאוד בסיסי, ולכן גם אינדוקציה, כמו שכבר נסביר, זה משהו מאוד בסיסי. זה באמת, זה אולי נראה כמו קסם לפעמים, אבל זה מאוד מאוד פשוט. הרעיון הוא כזה, כדי, כן, מסדרים את אבני הדומינו, בשורה ועולה ויורד בסיבובים, עניינים. מה צריך לוודא שקורה? מה אנחנו צריכים לוודא שקורה בסידור שלנו כדי לדעת בוודאות שכל אבני הדומינו נופלות? קודם כל, מה אני מפיל? הראשון. אומרים פה יפה. קודם כל, אני ארשום שנייה, שני דברים, ואני צריך לספוילר כמה יש. דבר ראשון, אומרים פה יפה. אם לא תפיל את האבן הראשונה, אתה תסתכל על אבני הדומינו, תסתכלו עליך, לא יקרקלו. צריך להפיל משהו כדי בפועל זה יתגלגל, נכון? צריך להפיל את... אני אעשה את זה מעט שונה, בסדר? צריך לוודא שהאבן הראשונה אכן נופלת. אפשר להגיד גם אקטיבית, אני מפיל את האבן. אבל זה לא מספיק. כן, אם יש לי שני אבנים ככה, ראשונה תיפול, מה יהיה עם השנייה? כלום. זהו, אז לא אני אומר רווחים שווים, אלא ננסח יותר טוב, זה גם רווחים שווים, אלא ננסח שאם אבן נופלת, היא תפיל את זאת שבאה אחריה. אם אבן תיפול, זהו, הבאה אחריה לא תיפול, בגללה לא יקרה לי כלום. אז דבר שני שצריך לוודא, ואני מדגיש פה שאם, כי זה גרירה, וראינו עוד מהשבוע הראשון, כשאר הגרירה הוא קצת בחרבה, צריך לשים לב טוב ולהיזהר ממנו, שאם אבן מסוימת נופלת, אז האבן הבאה אחריה גם נופלת. גם טיפול אם בא לכם, זה נפלה, כל אחד, שוב, מתמטיקה אין עבר או עתיד, בעברית צריך כאלה, אז שהוא ינסח את זה כשהוא רוצה. כן, רוצה את הדוגמה? קח את הטענה הבאה, אין שווה אחד. היא נכונה לאחד, מסכים איתי? היא לא נכונה לשתיים. נכון? סבבה, קח את הטענה הבאה, אין קטן שווה מ-10. זה נכון, עד 10? ב-11 זה לא עובד. זה אין מה לעשות.
עכשיו שימו לב, זה חשוב לי, אני ארשום את זה בצבע אחר, כן, כי זה לא חשוב מתמטית, אבל עדיין. צבע אחר, איזה צבע אני אקח היום? טיל. טיל. אמרתי ראשון טיל, זה אגב מאוד ביחד. תראו, בסך הכל, שני דברים. לא משנה כמה אבני דומינו יש, ואפילו אם יש במרכאות אין סוף. כן, קשה לדמיין מציאות שבה יש אין סוף בין דומינו, אבל נניח. כל אבן מתישהו בוודאות תיפול. אם אנו בודקים ששני הדברים אכן מתרחשים, כל אבן תיפול. עכשיו, זה מה שאנחנו צריכים לעשות באינדוקציה. ככה גם עובדת אינדוקציה. אז כך, עובדת גם אינדוקציה. אם אנחנו רוצים להראות שטענה מסוימת, בואו נקרא לה P, יעני P פרדיקט של N, משהו כזה, סוגריים שרואים, סוגריים שרואים, טענה מסוימת PN נכונה עבור אינסוף מספרים טבעיים, איך זה אולי מנסח את זה ככה מרופל ולא אומר פשוט 1 ו-2, 3, אנחנו צריכים להראות שני דברים. דבר ראשון, שהטענה הראשונה אשכרה נכונה, כן, זה אין איך להתחבר, האבן הראשונה צריכה ליפול, אקטיבי, צריכים לבדוק שהטענה בשלב הראשון, בשביל המספר הראשון שלנו, נכונה. הטענה עבור המספר הראשון שלנו, נכונה. בדרך כלל, הטענות הן על כל המספרים הטבעיים, ואז המספר הראשון הוא n שווה 1. כלומר, צריך להציב n שווה 1 ולראות שמקבלים פסוק אמת. כן, ושוב, הרעיון במקום להציב מספר זה מאוד פשוט. זה שלב שצריך לקחת. אתה מדבר גם בעריכות על אינדוקציה, למה זה שאלה טובה. אבל טענה לא חייבת לטעון משהו על כל המספרים, בסדר? אבל כמובן אפשר לטעון טענות רק על חלק מהמספרים הטבעיים. למשל, הטענה שאין בריבוע קטן שווה מ-2 בחזקת n היא נכונה, שימו לב, החל מ-4, כאילו, כן, תציבו 3 זה לא יעבוד, בסדר? אם אתם רוצים גדול ממש, אז זה נכון כבר החל מ-5, כן? אז נכונה החל מ-n שווה 5. ולהשתמש באינדוקציה, אני אציב בטענה הזאת n שווה 5, הרי שפסוק אמת, ואז זה יעבור לשלב 2 שעוד לא רשמתי בו. זה חשוב לשים לב. זה המשפט הנכון. בדרך כלל זה להציב אחד, בדרך כלל זה טבעי, כל הטבעיים כולם. אבל לא תמיד, אוקיי? מתנה אומרת לכל מי שגדול שווה מ-5, אני אתחיל מ-5, כן? אם הטענה מדברת על כל הזוגים, אז אני אתחיל מ-2. הטענה מדברת על כל המספרים שמתחלקים ב-3 וגדולים מ-7, אני אתחיל מ-9, כן? תמיד יש איזשהו מספר ראשון שבו אני אתחיל, אבל הוא לא חייב להיות אחד, מה שאני בא להדגיש. צריך לשים לב מה רוצים שאני אוכיח, ובהתאם לזה להסתכל על מיהו המספר הראשון. הדבר השני שצריך להראות זה הבשר, אוקיי? זה להראות שאם טענה מסוימת נכונה, אז גם הבאה אחרי הנכונה, בסדר? לא, לא. הורים לך, תוכיח שטענה נכונה, נגיד לכל n טבעי. אתה לא יכול להתחיל מ-6. אם תתחיל מ-6, צריך להסביר למה זה נכון גם ל-1. אז פה המספר הראשון הוא 5, אתה מראה החל מ-5, אתה מראה החל במספר הראשון שביקשו ממך. אוקיי, אבל כעיקרון בשביל, לא דווקא בשביל להוכיח שטענת אינדוקציה נכונה,
לא, שוב, כי אתה מקבל טענה להוכיח, והטענה מדברת על טווח מספרים, שעבורו אתה צריך להראות שהטענה נכונה. אם הטענה, למשל, תהיה טענה שתראה שהיא נכון לכל המספרים הטבעיים, ואתה תתחיל מ-N שווה 10, מה קורה עם 1 עד 9? לא יראה את מה שצריך להראות. תמיד אתה מתחיל במספר הראשון. וזה השלב הראשון, גם השלב הקל, כי זה להציב מספר ספציפי. אם זה טווח מסוים, אז אני אעדיף להציב 1-1, כמו שאמרנו בהתחלה. בתיאוריה, כן. בפועל, אפשר לעשות אינדוקציה, עד שמסיימים, כן? גם דומינו, כולם נופלות בסוף. נכון. אז תראו מה צריך להוכיח, זה חשוב, אני מדגיש את זה עוד פעם, אתם רואים עם בולד. אם הטענה נכונה עבור איזשהו מספר מסוים, או נקרא לו שלב מסוים, אז הטענה נכונה גם עבור השלב הבא. שימו לב, זו טענה של אם אז. אז קודם כל, בדרך כלל, כן, בדרך, שוב, בדרך כלל, הטענה היא לכל המספרים הטבעיים. הטענות הן על כל המספרים הטבעיים, ולכן השלב הבא אחרי המספר הנערך, בוא נקרא לו K, הוא K ועוד אחת. כמובן, אם הטענה היא רק על חלק מהמספרים הטבעיים, כל בדיוק, כל מקרה לגופו. למשל, אם אני טוען טענה, נניח, כן, אם הטענה, אנחנו רוצים להוכיח, שנייה, אני אצלח את זה בעריכות, אם אנחנו רוצים להוכיח שטענה מסוימת נכונה לכל המספרים שמתחלקים בשלוש. אז המספר הבא שמתחלק בשלוש אחרי K, זה לא K ועוד אחד, כן, אם זה שמתחלק בשלוש, עשר לא מתחלק. מי הבא אחריו שגם מתחלק? זה K פלוס שלוש, נכון מאוד. עכשיו, בפועל מה אנחנו צריכים לעשות זה חשוב. בפועל אנחנו צריכים להוכיח טענת גרירה, זה אם אז, ודיברנו בריחות על שיטות הוכחה השונות בשבוע שעבר, תמיד זה יהיה פה הוכחה ישירה, לא צריך משהו אחר, בסדר? אפשר לתאר, לרשום את זה אחרת, אבל אין צורך, בסדר? הוכחה ישירה תעשה את העבודה, מניחים כנתון שהטענה נכונה עבור שלב מסוים, ואז באמצעות הנתון, ושוב, כשאני אעשה דוגמה מפורשת, אני אראה לך למה אני מגיש את זה, באמצעות הנתון מוכיחים שהטענה נכונה גם לשלב הבא. עבור השלב הבא, זה עבור. נכון. נכון. לא, לכן אני אומר, אנחנו פה צריכים, הטענה הזאת למשל, אפשר להוכיח שהיא נכונה החל מ-N שווה 5. אז זה מה שאני אומר מלך התחילה, מבקשים כמראש את הקבוצה שעבורה אתם צריכים להוכיח את הטענה. בסדר? אפשר בשביל הספורט, בטח בתרגיל יש לי שאלה כזאת, תבדקו החל ממתי זה נכון ותוכיחו את זה. אבל זה לא באמת... אז ככה עובדת אינדוקציה. לשלב הראשון, נשום את זה בהערה, בצבע אחר, בסדר? צבע טיל אמרנו נעשה היום. עכשיו צבע, שוב, יש עוד צבעים שרואים, כחול, מגנטה, גם רואים אותם. מה שאני רוצה להגיד, אז אפשר לקרוא לשלב הראשון בדיקה או בסיס האינדוקציה, ולשלב השני הנחת האינדוקציה. אני אקרא לזה ככה גם, אבל זה לא חשוב לי בסיס, תציבו N שווה 1 הוא מוצא, ואז הוכחה או משהו בסגנון. אז זה שוב תיאור באריכות, ואחרי שנעשה דוגמה אנחנו גם נעריך גם עליה ספציפית וגם דברים שצריך להעיר אחריה, אבל נעשה כמה דוגמאות יותר בזריזות, כל שהזמן יתיר. שאלות בכל זאת על הדברים שנאמרו בדקות האחרונות?
אז תראו, בואו נדגים זאת, זו הטענה הפשוטה, תמיד אני מתחיל איתה. אז נדגים זאת, עם הטענה שהצגנו, לא, זה אני רוצה. חזקה זה עם אי שוויון, זה משהו אחר. שגם נעשה. שוב, אמור להיות פה קו שבר, אני לא יודע איפה הוא מדי פעם מופיע, מדי פעם לא, מסגב מבינתי. אז קודם כל, מה אנחנו עושים? הנה הוא צץ, יופי. קודם כל, אנחנו בודקים שהטענה נכונה עבור השלב הראשון. אז ראשית, שזה בהתחלה אבל יפה, נבדוק שהטענה נכונה עבור השלב הראשון, אין שווה אחד. מה אומרת הטענה עבור n שווה 1? ופה צריך לשים לב מה קורה בצד שמאל. צד ימין, חרטה ברטה, כן? מציב 1, רואה מה אני מקבל. אבל צד ימין, צד שמאל, סליחה, זה שמאל, נכון? צד שמאל, מה הוא דורש? אז זהו, אני רוצה להגיד פה שני דברים. הדבר השני, דווקא אני אתחיל איתו, זה שאתם יודעים שזה נכון. אין דבר כזה להפריך באינדוקציה. זה רק להוכיח. להפריך זה דוגמה נגדית, כמו שדיברנו בריחות שבוע שעבר. מכיוון שאתם יודעים שזה נכון, אתם יודעים שצד שמאל שווה לצד ימין. כלומר, אם אתם לא סגורים על מה בדיוק להציב פה בשלב הזה של בדיקה בהתחלה בצד שמאל, אתם כן יודעים מה להציב פה, מה שרשום בצד ימין. אבל הדבר הראשון שאני רוצה לומר, זה איך אני עושה את זה לחכה, לא בדיעבד כזה. זה שווה צד ימין. איך אני בפועל יודע מה להציב? אז כמו תמיד, הדרך הטובה ביותר היא להגיד לעצמי, לעצמנו, בעברית, מה לעזל קורה בצד שמאל. אז מה קורה בצד שמאל? כבר אמרתי בעברית. יש פה את הסכום של N המספרים הטבעיים הראשונים. לכן כשאני מציב אחד, אני רוצה את הסכום של אחד המספרים הטבעיים הראשונים. מי זה המספר הטבעי הראשון? אחד. אז מה אני ארשום בצד שמאל? אחד. שווה לקרוא את הדברים בעברית, בסדר? כדי לדעת מה להציב שם. אבל שוב, גם אם אני לא סגור על מה אמור לקרות, אני יודע תכלס מה אמור לקרות. זה נקודה חשובה באינדוקציה, אני גם ארחיב אליו דיבור בהמשך, כמו שאמרתי, כי בפועל, רוב השאלה כותבת את עצמה. בפועל, אני יודע מה אני צריך לבדוק, אני יודע שזה נכון, אני יודע מה אני צריך להניע, אני גם יודע מה אני צריך להוכיח, רק צריך להשלים את ההוכחה, כאילו, חצי מהשאלה כבר כותבת את עצמה באינדוקציה. ואינדוקציה שווה, לא יודע, 10 נקודות, 5 כבר לקחתם. בהנחה שאתם מבינים מה זה אינדוקציה, כן? בפועל, כל טענה אחרי זה להוכיח לגופה. אנחנו נעשה עכשיו דוגמה, אמרתי, בעריכות רבה. ואז עוד דוגמאות זה יותר בקצרה, אבל אינדוקציה בואי מגיעים כותבת את עצמה, ואני רושם פה לא יודע, והטענה אכן נכונה, זה משהו כזה. עכשיו באה הנחת האינדוקציה שלי, כעת, אחרי הראשית, אנחנו נניח שהטענה נכונה עבור איזשהו שלב מסוים, אני אוהב להחליף את האות מ-N ל-K, ואני ארחיב על זה דיבור עוד מעט, עבור שלב מסוים, לא יודע, K כלשהו. כלומר, מבחינתנו כרגע נתון. לא, מבחינתי זה בסדר, אנחנו יודעים ש-K טבעי. אם אבל זה חשוב להשתמש בכך שהוא טבעי תוך כדי ההוכחה, אז שווה להגיד את זה, כן? אבל פה אנחנו יודעים שזה זה. אני גם ארחיב את דיבור על מה צריך לכתוב ומה אפשר לבטא. אמרתי, אחרי הדוגמה הזאת, שגם אנחנו מעריכים בה, אני אעריך הרבה על כל מה שצריך להגיד על אינדוקציה לפני שאמשיך לדוגמאות הנוספות. עכשיו, מילים שאני מאוד אוהב. באמצעות הנתון, נוכיח שהטענה נכונה עבור השלב הבא, K ועוד אחד, והמילים האלה חשובות. כי אם לא השתמשתם בנתון, זה לא אינדוקציה. לא צריך את האפקט הדומינו הזה. אבל אמרתי שהשאלות תהיינה באינדוקציה. סימן שהם לא הוכחתם באינדוקציה, לא באמת הוכחתם. כנראה שטעיתם.
חשוב לרשום את שתי המילים האלה ולשים לב שאנחנו משתמשים בנתון. באמצעות הנתון הוכיח שהטענה הנכונה עבור השלב הבא K ועוד אחד, כלומר צריך להוכיח צדיק למד, במקום N בוא נציב פה K ועוד אחד כאילו, כן? במקום להגיע עד ל-K, אני מתקדם עוד שלב, מגיע עד ל-K ועוד אחד, אני גם שים אותו בסוגריים אם בא לכם, וכאן במקום K ועוד אחד, במקום N סליחה, אני מציב K ועוד אחד. זה מה שצריך להוכיח. בסדר? ויש לי את זה כנתון. היא איתנו בזום? היא איתנו בזום? כן, לא? עכשיו, אני אומר את זה בקצרה ואני אעריך מאוד את הדיבור כשאני אסיים את הדוגמה. אני צריך להוכיח טענה ויש לי נתון, בסדר? מה אני עושה? כאילו אני מתחיל מהנתון ורוצה להגיע אל הטענה. אז עכשיו, אני אוהב לעשות את זה באופן הבא, ואני אעיר אחרי שאני אסיים על עוד דרכים נוספות לעשות את זה. מה טוב בהן ומה פחות טוב. אז אם כן, אנחנו צריכים להוכיח שוויון, באמצעות שוויון שכבר נתון לנו, בסדר? דרך אחת לעשות זאת, ואני אעיר בהמשך על דרכים נוספות, דרך אחת לעשות זאת היא להתחיל מהנתון ולהגיע אל מה שרוצים להגיע, ככה עושים תמיד, בסדר? כמו תמיד תכלס. אצלנו מה בעצם נתון? נתון הדבר הזה איך אני אגיע מהנתון הזה למה שרשום פה? אני אוסיף לא הבנתי? לא, אז אתם מציגים משהו אחר שאני כבר ארחיב עליו את הדיבור. אני אומר כרגע זה נתון ואני רוצה להגיע למה שרשום פה. יפה מאוד, אז אני ארשום את זה גם בצבע אחר, אבל אני עושה צבע טיל היום. תנו לנו הסכום עד ל-K, ואנחנו רוצים להוכיח משהו עבור הסכום, הסכום עד K ועוד אחד, אז נוסיף לשני האגפים בנתון K ועוד אחד. אולי אני עושה זה, אולי אני אסירו בצבע אחר, בסדר? ולכן נוסיף לשני האגפים בנתון ונקבל את הדבר הזה. נוסיף לשני האגפים K ועוד אחד. ופה כבר יש לי את אגף שמאל של מה שאני רוצה להוכיח. תפקידי עכשיו זה מה לעשות? לסדר את אגף ימין. כל אחד שעשה איך שבא לו את זה, מכנה משותף, נערף, מה שגורם לכם. נסדר את אגף ימין. שוב, כשאני כאילו מעתיק כל פעם את כל השוויון. אז פה אני עושה מכנה משותף, החמוד הזה קופץ למעלה ונהיה פלוס 2, נכון? כי זה מכנה משותף, ואז אני מוציא K ועוד 1 גורם משותף שם מהמונה, כדי לקבל... שנייה, אני אסתכל בן אדם. ונוכל לרשום מה שרצינו להוכיח, במקום K ועוד 2 לרשום K ועוד 1 ועוד 1. בוא נגיד שגם פה יכולנו לסדר את זה שנייה, אז מה שצריך להוכיח זה בסדר. במקום ועוד 1 ועוד 1 לרשום ועוד 2. עכשיו נרשום את זה כשצריך. וזה מה שרצינו להוכיח.
אני אחרי זה ציבור. שאמרתי? לא עשיתי החלפה בכלל. אמרתי, אני ארחיב את הדיבור, אני ארחיב את הדיבור על דרכים אחרות להוכיח את זה. אבל קודם כל, תסכימו איתי, שאיך אנחנו מוכרים טענה שיש בנתון, מתחילים מהנתון, מגיעים למסקנה. נוכיח את הטענה הבאה, אם משולש, במשולש ושוקיים, זוויות הבסיס שוות. ולא מתחילים מזוויות הבסיס שוות, ובסוף רושמים משולש ושוקיים נתון. נכון? מתחילים מהנתון, מגיעים למסקנה. זה הוכחה ישירה. ככה עשינו כל הזמן. אני ארחיב את הדיבור על דרכים אחרות להוכיח את מה שרשמנו פה, וכמובן גם דוקציות אחרות בכלי אני אוהב, ואני אעיר על מה טוב בהן ומה פחות טוב בהן. אבל קודם כל, הסכימו איתי שככה נהגנו לעשות בכל נושא אחר שהוא לא אינדוקציה. להתחיל מהנתון ולהגיע אל המסקנה. אז אני אגיד למה אני ממליץ, בסדר? אבל אני אומר, אתה רוצה להרחיב את הדיבור על איך מוכיחים, נציג דרכים נוספות, אבל סך הכל, כשווה לשאול משפט סיכום, אמרנו שהטענה נכונה עבור השלב הבא, ולכן היא נכונה לכל NTE, אינדוקציה ואינדוקציה כזה. אני אגב אמרתי, לא. זה כדאי מאוד. זה כדאי מאוד. שאלות על ההוכחה עצמה שראינו פה? כמו תמיד, מהנתון להגיע למסקנה. מה זה? צחוקים. זה עבד, אבל תראו. עכשיו אני רוצה, אמרתי, בעריכות כמה הערות. תראו, דבר ראשון, דבר ראשון, כדאי מאוד לרשום בעברית את שלבי, מה עושים, כאילו בשלבי האינדוקציה. את המשפט הזה של הבדיקה, את המשפט הזה של ההנחה, כולל המילים באמצעות הנתון, ואת המשפט הסיום גם לא מזיק, בסדר? מה פחות קריטי לרשום? שאתם עושים פעולות אלגבריות, כן? נוסיף לשני האגפים, K ועוד אחד. אני רואה שעושים את זה גם אם לא רשמת את זה בעברית. אני רושם בעברית, שנראה בעריכות שנבין, אני מסביר. אתם לא צריכים לרשום את בעברית, את הפעולות האלגבריות שעשיתם, זה גם מאוד לא מזיק. אבל זה פחות קריטי לדעתי, מלרשום בעברית השלבי האינדוקציה, גם מסדר לכם בראש מה אתם עושים באיזה שעה אתם עומדים כרגע, וגם כחלק מפתרון, אני חושב, כמרצה, אני די, לא רוצה להגיד דורש מפורשות, אבל אני חושב שכדאי מאוד שזה יהיה. אבל דברים כמו נסדר את אגף ימין, אתם תסדרו בלי להגיד, בסדר? נוסיף קי ועוד אחד, תוסיפו בלי להגיד. זה דבר אחד. דבר שני, לא חייבים להחליף את האות N באות אחרת, פה בחרנו K. אני כן חושב שזה כדאי, זה דעתי האישית, ולא חייבים, מה שאתה בא לכם תעשו. אם אני מוכח, כאילו, לא יודע, אם אני צריך להוכח את דוקציה בעצמי או משהו כזה, אני לא עובר לקי הרבה פעמים, זה עניין וסבבה. לדעתי כדאי, כי לעיתים רחוקות, אך קיימות, בסדר? סטודנטים מתבלבלים בין הנתון לבין מה שצריך להוכיח. תחשבו על זה, יש לי פה תמיד היו. כן, זהו. תחשבו על זה, שאתם מקבלים שאלה. תוכיחו את הטענה הבאה. זה מה שרשום לכם. אם במקום K הייתם נשארים, האם האות N, מה הייתם רושמים פה כנתון? את אותו הדבר כאילו, נכון? עכשיו, נוכיח טענה מסוימת, ואז אתם רושמים, נניח שהטענה מסוימת נכונה. כל טענה אפשר כאילו להוכיח ככה, לא? כן? נניח ש... בוא נוכיח שאני בן 30. נניח שאני בן 30. למשל. כן, אנחנו כאילו מניחים את המבוקש. עכשיו, אנחנו יודעים שמדובר באינדוקציה, אנחנו יודעים שעכשיו אנחנו חושבים שלב מסוים. עדיין, יש פה שוב איזשהו מעט טעם לפני. אז אני אומר, גם כשאני מתייחס פה בעברית לכל NTE מצד אחד ושלב מסוים מצד שני, עדיין זה טעם לפגם, למה שאני אשתמש באותו הסימון לשני דברים שונים? וזה מוזר.
תראה שבעברית הייתה רק עוד חטא. איך אנו מדברים? זה בעיה. כן, צריך אותיות שונות. כדי לתאר דברים שונים. אני אומר, זה לא קריטי. זה לא קריטי. אנחנו רואים שזה קול, ורואים שזה שלב מסוים. אבל אני בדרך כלל, כשאני מלמד, בדרך כלל אני עובר לקי. שוב, זה לא חייבים. זה לא קריטי. מבחינתי, מי שנשאר בהן לבריאות. אבל כדאי כדעתי כדאי. דבר שלישי, וזה ההערה המסיבית שאני רוצה להעיר, יש דרכים נוספות להוכיח את הטענה הזו, ובכללי טענות שבהן יש שני אגפים. שוויון, אי שוויון, יש טענות בלי שני אגפים, תראו, לא יודע, כל המספר מתחלק בשש, משהו כזה, מתחלק בשש זה לא שני אגפים. שוויון, אי שוויון. אנחנו התחלנו מהנתון, הדרך שהצגנו היא להתחיל מהנתון על שני האגפים שלו, על שני אגפיו, ולשחק איתו עד שמגיעים למסקנה. כמו בדרך כלל, שוב. כן, 9:15. רבע שעה הפסקה, ואז עוד שעה, שעה ועשרה, שעה ורבע. ככה יש לו הפסקות של רבע שעה, מישהו ככה יכול לצוקקי בנחת, לא צריך לרוץ, מי שרוצה לאכול משהו יכול לאכול. זה מה שסיכמנו. אני רוצה להציג דרכים נוספות, בסדר? דרך שנייה, דומה לוגית לראשונה, רק ויזואלית, בסדר? נראית מעט אחרת. זה להתחיל מאגף אחד, מאגף אחד במסקנה, ולשחק איתו באמצעות הנתון עד שמגיעים לאגף השני. למשל, באקזמפל שלנו, אני שוב מזכיר, אני מזכיר מה נתון, למרות שבדף זה כאילו רשום שלב מעל, כדי שנראה את זה גם עכשיו על הלוח, אז זה נתון, וצריך לו, או, מה יש? וצריך להוכיח את זה. אז נתחיל מאגף שמאל במה שצריך להוכיח, ונשחק איתו עד שנגיע לאגף ימין, וזה מה שהערתם לי תוך כדי. צריך להגיע לאף של ימין, אז סך הוא ג'. אופ! אני מתחיל עם הסכום הזה. נו. לא יודע אם כבר אמרתי לכם, נאמר, אם כבר, אז באתי שוב, אם לא עוד פעם ראשונה. דבר אחד זה לרשום בתוכנה הזו, במעבד את המילים החמוד הזה. ודבר שני זה להעתיק, כלומר, לסמן מה שאתם רוצים בדיוק שזה, זה קשה פה. צריך מוטוריקה עדינה שאין לי כל כך. בצבא, כל מי שהיה בצבא ירה מתישהו, כן? הרבה מעט תלוי איפה הייתם. אני הייתי במקום שיורים בו מעט, בסדר? תראו את 0-2, באמת, אנשים שלא צריכים לקבל נשק, אוקיי? לא, זה היה, יש צחוקים ויש כאילו את הבן אדם האחד שאתה אומר, וואלה, צחוקים בצד, אין סיבה שסובבים מחסנית, בסדר? גם אם זה M16 של וייטנאם שחותרים במספינה, לא מתאים. אז יש שם בהתחלה 10 כאילו, 10 הוראות כאלה, נכון? לא לראות אחד בשני וזה, וכתוב שם למטה בגדול, זכרו או משהו כזה, בדיוק, הוראות אלה נכתבו בדם. אז גם פה, איך אני יודע מאיפה להתחיל את הלהעתיק? שילמתי מחיר כבד בכל מיני פספוסים, וגם היום אני עדיין מפספס. אמרתם לי, מתקודם יפה, אתה מתחיל מהאגף שמאל, זה פשוט, זה טענה חצי פשוטה, כן, בואו נדע לאמן, נסגר בתאום יותר מסובכים וגם בתסבול וכן הלאה, זה יותר מורכבים. אני מסתכל על החמוד הזה. זה בדיוק מה שרשום פה, נכון? בדיוק, לפי הנחת האינדוקציה. אפשר להחליף את הסכום מ-1 עד K, ו-K כפול K ועוד 1 חלקי 2, ולקבל, שלומרים את זה, את ה-K ועוד 1, שמה שקרה היה ככה כשהגענו, ועוד ה-K כפול K ועוד 1 ששמנו פה.
ומכאן אפשר להמשיך ולסדר, כמו שגם סידרנו בהוכחה הקודמת. כן, להמשיך ולסדר, כמו שעשינו בדרך הראשונה. אז שימו לב, הרעיון הוא אותו רעיון. להתחיל להשתמש בנתון כדי להגיע למסקנה, אבל ויזואלית זה נראה אחרת. אני לא מתחיל... לא, זה לא, אני אומר, זה בדיוק לוגית, אבל לא בדיוק ויזואלית. כי פה מה עשיתי? התחלתי משני אגפים, ועם שני האגפים שיחקתי במקביל. הוספתי להם K ועוד אחד וכן הלאה. בעוד שבמה שקראו לו עכשיו הדרך השנייה, לא התחלתי עם שני אגפים. התחלתי עם זה, יש פה רק אגף אחד, נכון? וממנו אני מתקדם אל האגף הבא. לכן, בסופו של יום, אם אני ארשום את המשך ההוכחה, זה יראה משהו כזה. בסדר? זה יראה משהו כזה. פה יש סידור, זה מה שאמורים להגיע. מה זה? לא, אני אומר, תראה, אני לא מדבר על לוגית או מתודית, איך שנקרא, זה דרך ויזואלית, זה מילה שרשמתי גם. תסכימו איתי שמה שרשום פה לא נראה כמו מה שרשום פה. מה זה? אז... לא, אז הוא אומר, גם פה וגם כאן לא דילגתי על שלבים. הרעיון הוא איך אני מציג את מה שאני רוצה להוכיח. אני צריך להראות שא' שווה ב', ונתון לי שג' שווה ד', סבבה? עכשיו, איך אני משתמש בנתון ג' שווה ד' כדי להוכיח את א' שווה ב'? איך בכללי אני אוכיח א' שווה ב'? אז בדרך הראשונה, זה הדרך הישירה נקודה, התחלתי מהנתון, התחלתי משוויון שאני יודע שהוא קיים, ועל מהנתון הזה התקדמנו על שני האגפים שלו. לשני האגפים הוספתי פה K ועוד אחד. שני האגפים, טוב, זה כבר אגף חמוד, לא צריך לגעת בו. עם שני האגפים אני נשאר לכל אורך הדרך. שני האגפים, שני האגפים, שני האגפים. מה זה? התחלתי מהנתון. אני אומר, אז בדוגמה החדשה, לוגית התרחש אותו תרחיש. השתמשתי בנתון כדי להגיע למסקנה, אבל ויזואלית זה לא נראה ככה. לא היו לי שני אגפים. אני מתחיל באגף אחד, A שווה א' שווה ב' שווה ג' שווה עד שמגיעים לב', נכון. אני אומר, זה לא נראה אחרת לוגית, זה נראה אחרת ויזואלית. בכל אחד מה שנוח לו, וזה בסדר גמור. אני רוצה גם להעיר על הדרך השלישית, שהיא קצת יותר בעייתית. לפני כן, אבל יש שאלות על מה שאמרת פה לגבי דרך השנייה? שאלות נוספות יותר נכון? אז תראו דרך שלישית. לא צריך לרדת פה, פה אולי זה צמוד, אבל בליקס יהיה זה. בדרך שלישית, שמשום מה אוהבים אותה, ויש איתה בעיה, אנחנו נציג את הבעיה, זה להתחיל מהמסקנה, להתחיל ממה שצריך להוכיח, ולסדר אותו עד שמגיעים לנתון. ואז להגיד משהו כמו, אם הגעתי לפסוק אמת, סמן כזה וי, סימן שהטענה נכונה, סימן שהתחלתי בפסוק אמת. זה להתחיל... ממה שרוצים להוכיח ולסדר אותו עד שמגיעים לפסוק אמת. לא, הפוך, לקחת את שני האגפים של מה שרוצים להוכיח. כן, ככה שוב, לא יודע מי עשה, איפה עשה, מכינה, בית ספר, הרבה פעמים סטודנטים באים ואוהבים להוכיח דברים ככה. להתחיל ממה שרוצים להוכיח, לסדר אותו. כן. עד שמגיעים לפסוק אמת, ואז לטעון משהו כמו, ואז להשתמש, ואז לומר משהו כמו, הגענו לפסוק אמת, ולכן התחלנו בפסוק אמת, לכן הטענה נכונה. משהו כזה. בסדר? למשל, בדוגמה שלנו, זה להתחיל ממה שרשום פה, ולהגיע להנחה, בעצם להעביר אגף, אוקיי, ועוד אחד. שוב, אם אתם לא רגילים לוקחת דברים ככה, ברור חושב, זה טוב. אני פחות אוהב את השיטה הזו, זה פחות עדיף. זו דרך פחות עדיפה, למרות שלא, דווקא לפעמים מרגישה, לא יודע, כל אחד מה שהוא אוהב.
שוב, אם יש שני אגפים, אז כן. בדרך כלל גם אפשר להכריח שיהיו שני אגפים. אבל אני מעדיף דרך הראשונה או את השנייה. השלישית אני עכשיו, גם יש שוויונים. אני עכשיו מסביר את למה הדרך השלישית הזאת פחות עדיפה. בסדר? כי הגענו לפסוק אמת, סימן שהתחלנו בפסוק אמת, זה לא תמיד נכון, בסדר? תנו לי דוגמה לפסוק שקר. משהו מתמטי, שני אגפים. 0 שווה 1, 4 ועוד 3 שווה, לא יודע, משהו שהוא לא 7. בסדר? אז נוכיח, למשל, במרכאות, נוכיח, למשל, שנייה, באמצעות הדרך הזו, למשל, ש-0 שווה 1. אז בואו נתחיל ממה שצריך להוכיח. שימו לב למהלך הבא. נכפול את שני האגפים ב-0. נקבל פסוק אמת, מסכימים? הגענו לפסוק אמת. סימן שהתחלנו בפסוק אמת. כמובן לא נכון. לא, שוב, אני אומר סתם כדוגמה לזה שההיגיון לא מת היגיון. אם התחלתי עם פסוק אמת, אם הגעתי לפסוק אמת, סימן שהתחלתי עם פסוק אמת, זה לא נכון, נקודה. מתי זה כן נכון להשתמש בשיטה הזו? מתי כן נכון, או אני אעשה את זה אחרת, איך נכון להשתמש בדרך הזו? לא רק לפעול באפס כמובן, זו דוגמה כאילו ברורה מאליה, אלא להקפיד בדיוק, שכל המעברים הם מעברים שלים ורקים. ואז תכלס עושים גם את הכיוון הנכון, מההתחלה לסוף, לא רק מהסוף להתחלה. אז אני אומר, אם מקפידים שכל המעברים הם אם ורק אם. ואז, אם הגענו מהסוף להתחלה, סימן שהגענו, סימן שאפשר גם להגיע. כן, שוב, פה זו דוגמה פשוטה יחסית, אם צריך לטיפה משפטים מתמטיים וזה, אבל הכל רעיון. נכון. תראו למשל את הדוגמה שלנו, זה הדוגמה שלנו, ואנחנו רוצים להגיע לפסוק אמת, בסדר? אז נעביר אגף. העברת אגף זה כאילו פסוק אמת, כן? אולי שווה שאני ארשום את זה מפורשות באמצעות אם ורק אם. השאלה היא איך אני... לא, שנייה, בוא נעשה כמו שאמרתי, בסדר? נעביר אגף, ואז יהיה לי רשום את זה פחות זה. ואז יכולים לעשות מכנה משותף. מכנה משותף, בוא נעשה נעתיק את זה מפה כאילו. יהיה לנו פה פחות 2 כפול k ועוד 1, לא סליחה מה אני עושה, k ועוד 1 ועוד 1, ואחרי שם ועוד 2 זה בסדר, פחות 2 כפול k ועוד 1, ונקבל, אחרי שנעשה פה מחנה משותף, נקבל שהסכום שלנו שווה ל... k ועוד 2 פחות 2, כלומר, מה שאנחנו יודעים. 2 ועוד 2, צריך לרשום את זה. אנחנו יודעים שזה פסוק אמת. לפי הנתון, כל המעברים שלנו הם מעברים שאפשר לעשות גם מצד שני. שוב, זה כאילו אחר ראשונה, אבל הפוך. לפעמים, יותר קל לראות את זה ככה, שנייה נרחיב את הדיבור מה שצריך. כן, אבל אני אומר,
כן, אני אומר, הרבה פעמים, אם אתם, ואני אומר שוב, אם אתם לא ראיתם הוכחות כאלה, ברוך השם, זה טוב. כי הוכחות כאלה הן טריקיות. צריך להקפיד שכל המעברים הם אם ורקים. ואז תכלס, אם כבר הקפדתם על אם ורקים, תשמרו את הכיוון הנכון. מההתחלה לסוף, ולא מהסוף להתחלה. אבל בכל זאת, לפעמים יותר קל להתחיל ממה שאתה חושב ולסדר אותו, אז אני לא שופט, אם אתם רוצים לעשות ככה תעשו, כל עוד מקפידים שזה אם ורקים, מקפידים להראות את זה גם. בסדר? כל המעברים. אז אני אומר, זה ה-K ועוד אחד. זה מה שעשינו בדרך השנייה. ולכן הטענה נכונה. רגע, לאט לאט. קודם כל, מה הפריע לך? כן. נכון. הוצאתי K ועוד 1 גורם משותף. ואז לך פה K ועוד 2, פחות 2. כן. איזה פעולות הן לא אם ורק אם, אז זה הכל מאוד תלוי שאלה גם. למשל, אם אתה מעלה בריבוע. כן? וזה רק פעולה על מספרים. אם אני מתחיל ליצור לטעון טענות, הדברים שנראה בהמשך הקורס, גם עכשיו מספר אנחנו עושים דברים כאלו, מתחלק, לא מתחלק, שכבר לא מובן מאליו, כן? אבל דברים שנראה, כאילו נושאים מתמטיים שנראה בהמשך הקורס, קבוצות, יחסים, דברים כאלה, ואני אטען עליהם טענה באינדוקציה, הדברים יהיו הרבה יותר מורכבים. לכן אני אומר, הדרך הזו, לא יודע מה שאתם פורשות, פחות עדיפה, בסדר? לא כדאי לעשות את זה. אני מזכיר אותה כדי להוציא מליבם של אלה שראו אותה בעבר. שוב, זה נפוץ, אם פה אני אומר פעם שלי דבר, אם לא ראיתם, זה טוב דבר. ויש כאלה שראו, שרגילים, לפעמים זה גם נראה נוח, אני לא אכחיש, אכחיש מה שנקרא, אבל עדיף לוותר עליה. בסדר, כי לוגית צריך להקפיד בה ולרשום בה דברים שאין צורך בהם בדרכים הראשונה והשנייה. שזה שאלות נוספות, חברים. שוב, אני רוצה להוכיח את הטענה הזו. איך אני מתחיל מלהוכיח את השוויון? אני לוקח אגף אחד ומשחק כדרת שמגיע לאגף השני. אגף שמאל שווה לככה, שווה לככה, שווה להוא, שווה לזה, שווה לאגף ימין. כל אחד מהמעברים אני יודע לנמק. עם הנתון, עם פתיחת סוגריים או טבע. אז אני מתחיל מאגף שמאל. באגף שמאל, אז אני באגף שמאל מחליף את הסכום עד ל-K ב-K כפול K ועוד 1 חלקי 2 ומקבל את זה. לא הבנתי מה הבעיה. זה מה שקרה, אבל לא? עוד מישהו רוצה לבוא, אני... פה אתה השארת את זה. אני לוקח רק את זה, ומשלה את זה, להקל פנט. מה זה? וואלה, לא הבנתי. שימו את התחת שלכם שעל כיסאות, נו. עוד דקה, נצא להפסקה, אבל קודם כל בואו נלבן את ה... לא הבנתי מה הבעיה עדיין. לא, אנחנו רגילים, לא הוא חשב ש...
נו. אז זה כאילו מה שרשום פה, פחות או יותר כאילו. אז יש פה משהו קצת בעייתי. אתם אומרים אני מראש... לא, לא, שנייה, אם הבנתי נכון... אז אני אומר, זה מה שאני קורא לו טיפה בעייתי, להתחיל מהטענה על K ועוד אחד. אתה אומר לי, אני מתחיל מהטענה על K ועוד אחד. לא, אתה מוכיח לפי השתלים שלך. לא, אותו דבר כמו לך. לא, אבל אתם אומרים לי שבצד ימין אתם מראש רושמים את הטענה ל-K ועוד אחד. רק השאלה, ובצד שמאל אתה מציב את המיכל על K ועוד אחד. נו, אז אני אומר, זה דומה למה שקרה פה. אתם מתחילים מאגף ימין שהוא כבר מתאים ל-K ועוד אחד. אז אני אומר, זה קצת פחות טוב להתחיל ממה שרוצים שיהיה נכון. אני אומר לעשות מה שנכון מתמטית. אם אתם רוצים לעשות ככה, אתם צריכים להקפיד גם ברישום שכל המעברים זהים ורקים. שיהיה לי פה בין השורות האלה חיצים כפולים. ותוודאו את זה גם לעצמכם, שהמעברים שעשיתם הם מעברים שאכן מתארים עם ורקים. זה נראה לי פשוט כבר חוסך עבודה של להקפיד על האם ורקים. ושוב, פה הדוגמאות הן על מספרים, על שוויון, ואנחנו נעשה עוד דוגמאות אחרי שנצא לחזור מההפסקה, הן יחסית פשוטות. דוגמאות מעט יותר מורכבות, כבר לא כזה מובן מאליו, איזה פעולה היא פעולה של אם ורק אם ואיזה לא. כבר במספרים, כפל באפס זה אובייס, אבל העלאה בריבוע זה בסדר? להכפיל במכנה זה בסדר? אולי זה הופך את האי שוויון? כי הטענה שאני רוצה להראות זה אם א' אז ב'. אני צריך אז כיוון אחד של גרירה, מא' לב'. אם אתה עכשיו רוצה להסביר למה א' גורר ב', שאתה מתחיל מב', אתה צריך שני חיצים. אבל הם אומרים לי שאני מתחיל תמיד באגף ימין כבר עם מה שנכון ל-K ועוד אחד. כבר ההוכחה. מה זה? בדוגמה שאני התחלתי עם אגף אחד, לא טענתי שהוא שווה למשהו. לא, אמרתי, אני אמרתי, אתה גורר, אתה אמרתי, אתה גורר, אתה אמרתי, אתה גורר, זה ברור, ואני מניח ל-K זה ברור. אנחנו מדברים על ההוכחה עצמה. עכשיו. נכון. מה שאכן עשינו, אבל מכינה גם, לקחנו את הטענה המקורית, את ה-1, 2, 3, עד K. כן. החלפנו אותו בסכום של הטענה המקורית בצד ימין. בצד שמאל. ובצד ימין, אתם רושמים כבר את הטענה של K ועוד אחד, מה שאומר זה, אתם מתחילים מלהניח את המבוקש, מגיעים לפסוק, מגיעים לפסוק שזה פסוק אמת. אבל לא, אני לא מתחיל, כי בצד ימין אתה לא מבצע פעולות. אתה מבצע רק על עצמו כדי לצד ימין. אין לי בעיה, זה גם מה ש... גם פה כאילו, צד ימין, אני לכאורה לא חייב לבצע פעולות. אני אומר, אבל זה אותו דבר כמו מה שרשום פה, שלחזי זה טיפה בעייתי. צריך להקפיד על אם ורק אם. אבל למה להקפיד רק אם ורק אם? אתה לא חוזר מימין אחורה, זה לא זה. לא בהכרח. זהו, אתה מבין? אתה רושם כבר את צד ימין של מה שאתה רוצה להוכיח. כן, נו, זה לא משנה. לכן זה חשוב שיהיה עם ורקים. כי אתה מתחיל לברם, יש לך בגרף ימין, רשום גם מה שאתה רוצה להוכיח. לא מה שנתון. זה הנקודה. אבל אתה מוסיף לו עוד משהו, ואתה משווה ביניהם, נכון? תמיד רשום שם שווה. אז זה מה שרשמתי בשלוש, זה הבעיה. נכון? זה חץ אחד. כן, אתה רוצה להכפיל באפס, תכפיל. לא יעזור כנראה, אבל כן. כן. אני אמרתי, לפעמים זה נוח לראות איך מגיעים ממה שרוצים למה שנתון. נכון, לפעמים יותר נוח לראות את זה. ואני אומר, אם אתם עושים ככה, אני פחות מעדיף, אבל זה מתקבל בוודאי,
כל עוד תקפידו על אם ורק אם. עכשיו זה שאלות נוספות חברים, כן. לבדיקה? זה היה בהתחלה כאילו. הנה. נכון, שעשינו פה כאילו. כן, זה פה, אבל... שאלות נוספות חברים. טוב, אז בואו נצא להפסקה 9:35 נחזור ונעשה דוגמאות נוספות. רבע שעה. המתרגלים יעלו בהמשך. אני אגיד להם. בסדר, אמרתי להם שהם לא יעשו, אבל אני אגיד להם. כן, בסדר. תציג את ההקלטה שלנו. טוב, יאללה חברים, בואו נתחיל. באה שעה, שעה ו... נו! באה שעה, שעה וחמש דקות ש... שיש לנו, אני רוצה לעשות דוגמאות נוספות. אני רוצה דוגמה אחת נוספת של סכום, דוגמה של אי שוויון, דוגמה של האם מספר מתחלק באיזשהו משהו, ואם הזמן יתיר, דבר גם על הקונצפט שנקרא אינדוקציה, אינדוקציה שלמה. אוקיי, אז דוגמאות נוספות. דוגמה ראשונה. אם עשינו סכום של עד K, בואו נעשה סכום של הבריבוע, בסדר? זה גם דוגמה שאני כל הזמן עושה. למה זה לא ב... זה לא באנגלית. זה יוצא n כפול n ועוד 1 כפול 2n ועוד 1 חלקי 2, חלקי 6. זה נכון גם לכל n. לא, מה שגשתי בעריכות, קבוצה של אינסוף מספרים טבעיים. בדרך כלל זה כולם, זה בהכרח לא בהכרח תמיד. תמיד לטבעיים, זה כן. זה כן, אפשר לדבר על קונספט מורכב הרבה יותר לאינדוקציה שלא על טבעיים, אנחנו לא נעשה את זה. אז שוב, אנחנו מוכרים באינדוקציית טענות. ושוב, אני מריץ פה יותר, בטח זה כשזה סכום, כבר עשינו סכום אחד, את האחרים נעשה יותר מהר. ראשית, נבדוק שהטענה נכונה עבור השלב הראשון N שווה 1. אז שוב, פה אני סוכם את ריבועי המספרים הטבעיים הראשונים, אז הראשון פשוט זה 1 בריבוע, ומהצד השני זה להציב כאן 1, והעמיד ופני מופתעים מקבלים אותו דבר. שוב, בפועל איפה צריך לעשות משהו בעצמנו באינדוקציה? זה בהוכחה עצמה. וגם בהוכחה עצמה, אתם יודעים איפה להתחיל, איפה לסיים? אבל בכל מקרה אני יודע להציב כל צד בנפרד כאילו, אני רוצה לוודא שהם שווים כאילו. עד עכשיו היו רק שתי דוגמאות כאילו. גם אין לנו יותר מזה זמן לעשות אלף דוגמאות, נכון? יש תרגול ויש לכם תרגילים גם להצפקה לעשות. שוב, לא יודע איפה השבר הולך, מדי פעם הוא מופיע. יש שם קו שבר. והטענה אכן נכונה, כי 1 כפול 2 כפול 3 חלקי 6 זה אשכרה 1. כעת
בואו נניח שהטענה נכונה. עבור איזשהו שלב מסוים K, כלומר מבחינתנו כרגע נתון השוויון הזה, נוריד את זה לשורה משלו שיכנס לי, ו-K ו-K ו-K, באמצעות הנתון, שוב, אם זה לא באמצעות הנתון, אז לא צריך את הנתון, אבל צריך אותו כמו שאמרנו, אז זה באמצעות הנתון, נוכיח שהטענה נכונה גם לשלב הבא, K ועוד אחד, כלומר, מתפקידנו להוכיח שאם סוכמים את K ועוד אחד המספרים הטבעיים הראשונים בריבוע, אז מקבלים את מה שקורה כשמציבים פה, k ועוד 1 במקום n, יעני k ועוד 1 כפול k ועוד 1 ועוד 1 כפול 2 k ועוד 1 ועוד 1. ופה כמו שאמרתי גם בדוגמה הראשונה שהבאנו לה בריכות רבה, אם בא לכם להגיד, עכשיו פה צריך להוכיח, אם בא לכם להגיד עוד שלב שבו אתם אומרים צריך להוכיח ועוד לא מוכיחים בפועל, ובשלב הזה אתם טיפה מסדרים, פותחים סוגריים וזה, אז זה לבריאות, בסדר? כלומר, למשל פה איך זה בא לידי ביטוי, צריך להוכיח את הדבר הבא, שאגף שמאל שווה לאגף ימין, אבל בואו באגף ימין טיפה נפתח את מה שצריך, פה זה 2, ואם פה אני פותח סוגריים, יהיה כאן תקלות מניתה בסך הק, 2K ועוד 3. זה מה שצריך להוכיח. עכשיו אני אשתמש בדרך השנייה, פשוט כי תופסת הכי פחות מקום, זה להתחיל מהאגף שמאל ולסת. רואים, אני מסתמל כל מה שאני רוצה. שמאל של מה שאני רוצה להוכיח, אני רוצה להראות שא' שווה ב', אני מתחיל ב-א' ומגיע ממנו עד לב'. א' שווה ג', שווה ד', שווה א', שווה ככה כמה אותו שאתם רוצים, עד שמגיעים לב'. אז נתחיל מהאגף שמאל, וזה קראתי הדרך השנייה, שהיא כמו הדרך הראשונה מבחינה לוגית. כן, אתה רוצה להגיע מאגף מסוים, להראות שווה לאגף השני. אז אתה מראה שהוא שווה לזה, שווה להוא, שווה לככה, אתה מגיע לאגף השני. אז נתחיל מאגף שמאל, ונגיע לאגף ימין. אז ב... אגף שמאל, יש לנו את הסכום הזה, נכון? הסכום הזה, אנחנו יכולים לדבר עליו לפי הנחת האינדוקציה. בואו נשון את זה בעברית, אני יכול כאילו לסמן אותו עם איזה קו כזה מתחת ולשון בקטן הנחת האינדוקציה, אבל בליקס קשה לעשות את זה, זה לא בלתי אפשרי, אם כבר אני אומר, כן מה שאני יכול לעשות, לשים איזה קו מתחתיו, ואז מפתחת לקו לרשום הנחת האינדוקציה או משהו כזה. רגע שנייה, אם כבר אז... אני רוצה under set. פה אני רשום הנחת האינדוקציה. הבעיה היא שעברית בתוך סביבת נוסחה זה קשה לו קצת. מה אומרת הנחת האינדוקציה על החתיכה הזאת של הסכום, למה היא שווה? בדיוק, לדבר הזה. אז בואו נרשום במקומה את הדבר הזה, לא, שוב, אמרו לי שהייתם עושים כשיש תמיד אגף ימין ברקע, שואל כבר K ועוד אחד, זה הבעיה, זה הדרך להשליט, זה הבעיה. אז איפה פה אגף ימין? אגף ימין אתה משאיר אותו, ואז במקומה את אחת? משאיר אותו איפה, ואני רושם אותו כל פעם? כן. אז זה בעיה, כי אתם רושמים את מה שאתם רוצים להוכיח, זה מה שאני אומר. נכון? אבל עכשיו אתם אומרים לי, פה אני ארשום את אגף ימין, נכון? כל הזמן יהיה רשום פה בצד אגף ימין. תחליטו, תריבו מה היה במכינה, בסדר? אתם מתווכחים פה על מה היה. אז אני אומר, זה מה שהדגשנו טיפה בעייתי. אתם כבר רושמים את מה שאתם רוצים להוכיח, כל הזמן לידכם, זה שווה. זה לא שווה, עוד לא הוכחתם את זה. אם אתם מקפידים עלים ורקים, לבריאות. נכון, לא הוכחתי את זה, אבל אתה אומר, כמו שאמרת, נניח שהטענה נכונה, אתה
אז אחרי שאתה עושה את הדבר הזה, רשות שתי אגפים, אתה בעצם פותח סוגריים, ואז מראה אחר כך שהאגף שמאל באמת שווה לאגף ימין, כי יוצא לך בעצם איזה פעם בעצם משתנים. נכון, אתה מגיע לפסוק אמת, שאתה רואה שהם נכון, ואז אתה אומר, לכן התחלתי, פסוק אמת. וזה מה שקראתי לו, זה מה שקראתי לו, הדרך השלישית. והסברנו למה היא טיפה בעייתית. תמיד. עכשיו, שוב, כדי להגיע לאן שרוצים להגיע, זה סתם משחקים של יאללה, בואו נעשה גורם משותף, שטויות כאלה. אז, לא, לוקח אגף אחד ומשחק את זה כאלה שני. יש לי הרבה שוויונים כאילו אחד ארוך. פעולות אלגבריות יביאו אותנו לאן שצריך, כל אחד שיציג את זה מעט שונה. אז אני כאילו ממשיך מפה, בסדר? אני מגיע, אני מתחיל משמאל, התחלתי פה משמאל, ואני ממשיך איתו, הגעתי לזה. עכשיו מזה אני ממשיך, עד שאני אגיע בסופו של יום ליעד הסופי שזה זה. מחנה משותף, זה להכפיל אותו בשש, נכון? תודה על האישור. עכשיו אני יכול להוציא גורם משותף K ועוד אחד. אז יהיה לי פה K ועוד אחד, כפול, כאן יש לי K כפול, סוגריים שרואים? K כפול שני K ועוד אחד, וכאן יש לי, רגע, למה סגר? לא, ככה. וכאן יש לי 6 כפול K ועוד אחד. בואו נפתח סוגריים. כדי לקבל K ועוד אחת, כפול 2K בריבוע, פלס K ו-6K ו-1, כמה זה K ועוד 6K? כי טעיתי? למה לא? זה סוגר, וזה סוגר, ובסדר? כמה זה K ועוד 6K? יפה מאוד, 7K. ועכשיו שימו לב למהלך המבריק הבא. אני יודע מה אני צריך לקבל. בדיוק. אני יודע שאני צריך להגיע לפה, ולכן גם אם אני לא רואה בעצמי מלכתחילה את הטרינום, איך השני K בריבוע ועוד 7K ועוד 6 מתפרק ל-K ועוד 2 כפול 2K ועוד 3, זה לא אכפת לי. אני יודע שהטענה נכונה, ואני יכול לרשום את זה. איפה אתה רואה את זה פה? כן? עשיתי טרינום? מה זה? אז קודם כל אתה צריך לבדוק שלא טעית אלגברי. אבל שוב, אתה יודע איפה אתה מתחיל? אתה יודע לאן אתה אמור להגיע. אין שום סיבה שתפספס. לא, כי אתה כן צריך להראות שהבנת מה עשית, אתה מבין? אני יודע מראש שהטענה נכונה. פה בכל שלב עשיתי פעולה אלגברית אחת שקל לעקוב אחריה. מחנה משותף, הוצאת גורם משותף, פתחתי סוגריים, K ועוד 6K, 7K, אנחנו יודעים. ועכשיו עשיתי טרינום, פעולה אחת. אין לי צורך, שוב, אני רוצה להגיע מאגף שמאל לאגף ימין. אני מרשה בשמחה לסדר טיפה את אגף ימין, אם זה יותר נוח. במקום פלוס אחד, פלוס אחד, תרשמו פלוס שתיים. אני אומר, אבל למה לפתוח אם לא צריך? למה לעשות דברים? זה לא רבו, זה טרינום. נכון? אבל צריך לשים לב. צריך לעשות טרינום? אבל אני אומר ככה, אם בדרך יש 10 שלבים ושניים כבר רשמת נכון, קיבלת חמישית מהניקוד. השאר תעשה נכון, אתה לא יכול לקבל את כל הנקודות אם אתה לא יודע כלום, כן? בואו נשאר את המשפט האחרון, שנייה אני אעתיק אותו מהסוף.
עכשיו אני אסתיר את זה. אוי. שאלות נוספות על מה שעשינו פה, חברים. אז תראו, אני רוצה לעבור דוגמה נוספת, עם סגנון מעט שונה, אבל הרעיון אותו רעיון. אז זה, אם אני לא טועה, מספרתי באחד, נכון? זה יהיה שתיים, מסתם. זה גם דוגמאות קלאסיות שאוהבים. תראו שמספר בצורה מסוימת מתחלק בככה וככה. מה שיש לי בראש כרגע, זה 8 בחזקת n פחות 1 מתחלק ב7. אבל אפשר, יש מן הסתם גם בדפי תרגול, בתסובת תרגול ובזה, את הדוגמאות נוספות כאלו. אז גם לי יש, זה לא בעיה. הוכיחו שוב שלכל n טבעי, 7 מחלקת 8 בחזקת n פחות 1. זה הסימון שלנו של מחלקת, כבר נזכיר את זה. כן, זה סימון שמתחלק ללא שארית. אפשר לרשום זאת כך, ואני ככה לימדו אותי בית הספר, לכן אני רגיל, אבל לא חייבים. אפשר לרשום 8 בחזקת n פחות 1 חלקי 7, הוא מספר השלם. בוא נגיד שהכל פה חיובי, זה גם מספר טבעי, בסדר? אז גם זה דרך אגב, משהו שאפשר להוכיח בלי אינדוקציה. יש לנו שיטה לפרק למכפלה של שני גורמים, את x בחזקת n פחות 1, אולי כבר ראיתם באינפי, אולי עוד לא, ואז לא צריך אינדוקציה, אבל פה אני בא להדגים אינדוקציה, ולסתם תהיינה שאלות שבהן לא יהיה פירוק כזה נחמד, אז בכל מקרה אנחנו עושים פה אינדוקציה בשביל התרגול והספורט, ושוב יהיה לכם דוגמאות לספורט מסתם גם בתרגול. אפשר גם לרשום את זה עם ההגדרה היבשה של מחלקת, שראינו אם אני לא טועה שבוע שעבר, או לפני שבועיים, אני לא זוכר, שקיים איזשהו מספר A שלם, ככה ששמונה בחזקת N פחות 1 זה 7 כפול A. ואז היא ממש מתקשיב, יש שם כאילו שוויון עם שני אגפים. 8 בחזקת N פחות 1 שווה 7 כפול A. אבל לא מצריך את זה, ככה זה אחלה, זה יעבוד כמו שתראו כבר באופן די מסודר. אז ראשית, שזה כמו שאנחנו יודעים בהתחלה אבל יפה, נבדוק שהטענה נכונה עבור השלב הראשון N שווה 1. עבור השלב הראשון, n שווה 1, טוב, 8, נשאול את זה ככה, 8 בחזקת 1 פחות 1 חלקי 7, זה אכן מספר שלם, או אם כבר פרשנתי פה את זה יותר בדיוק, הוא מספר טבעי. מה זה? לפי ההגדרה של מחלקת צריך שיהיה שלם, אבל הכל חיובי, אז שלם הוא חיובי, הוא טבעי. מראש כבר רשמתי טבעי. בשלב השני, אנחנו נניח שהטענה הנכונה עבור איזשהו שלב מסוים K, כלומר מבחינתנו נתון... מה אתה לי? כן, שלב מסוים K, כלומר מבחינתנו נתון... ששמונה בחזקת K פחות 1 חלקי 7 הוא מספר טבעי. באמצעות הנתון, שהוא מילים שאני מאוד אוהב כי לא צריך נתון, אז לא אינדוקציה, אבל אינדוקציה צריך נתון. באמצעות הנתון נוכיח שהטענה נכונה עבור השלב הבא K ועוד 1, כלומר אנחנו צריכים להוכיח ש... המספר 8 בחזקת K ועוד 1, כבר זה יותר קל לי לרשום בדברים הקצרים האלה, 8 בחזקת K ועוד 1 פחות 1 חלקי 7 הוא מספר טבעי. זאת המילה הוא. מה? אני אגיד? לא, ככה אנחנו רושמים, את המספר שבמכנה משמאל ואת מה שבמונה מימין. לא, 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 ככה. זה הסימון של מכנה. לא, זה כבר סימון של שבר. זה אומר משהו אחר, זה לא אומר שבר, נכון? אז אני אומר, זה משהו אחר. טוב, תראו, כמו תמיד צריך שיש בנתון. יש את המספר הזה, מה הפער בין מה שיש לי להוכיח לבין מה שאני יודע, זה המעריך.
במקום K יש לי K ועוד אחד. אז איך אני אשתמש בחוקי חזקות כדי מ-K ועוד אחד להגיע ל-K? אני מסכים. מה עשיתי? זה שווה ל... 8 בחזקת K כפול 8 בחזקת 1. אפשר לשים את ה-8 בצד. זה חוקי חזקות. עכשיו, תראו. אז זהו. אם היה לי 8 בחזקת K פחות 1, הייתי סוגר פינה, אבל זה לא מה שיש לי. אני צריך איזשהו שהאחד גם יהיה כפול 8, או את ה-8 לפרק. שני הדברים הם דומים. אני למשל עושה, נגיד נעשה את זה באופן הבא, בסדר? טריק שפל, תסכימו איתי, מינוס 1 זה מינוס 8 ועוד 7. כל אחד משהו אוהב, זה גם בסדר. למה אני קורא לזה טריק שפל? אמרתי כבר בעבר. כולם יודעים שמינוס 1 זה מינוס 8 ועוד 7, אבל למה זה יעזור לי דווקא פה? כי עכשיו, קודם כל, אני יכול לפרק את זה לשני שברים. ככה עובדים שברים. יש לי סכום במונה, לא יודע איפה השבר נעלם כל הזמן, אז יש לי סכום של השברים, ומהשבר השמאלי אני בהחלט יכול להוציא 8 גורם משותף, ואם כבר אז כבר, בואו נשאר אותו בכלל בחוץ. פועל לי ועוד אחד. ועכשיו, מה אנחנו יודעים? נראה, אני יורד מספיק, זה יהפוך אותו כן, שרואים אותו פתאום? אבל זה שמלאן, למען נעלם? לא יודע מה קורה כאן. אנחנו יודעים, לפי הנתון, 8 בחזקת K פחות 1 חלקי 7 הוא מספר שלם, או אם בא לכם כבר אז, כבר טבעי. ואם נכפול אותו ב-8, אם נוסיף לו 1, הוא יישאר טבעי. לכן גם 8 כפול פלוס 1 הוא טבעי, והטענה אכן. לכן, מה זה להגיד מתחלק ב-7? שאם מחלקים אותו ב-7, מקבלים מספר שלם. ואצלנו המספרים חיוביים, אז זה לא סתם שלם, זה טבעי. אוקיי. אני אומר, למה לקרוא לו בשם נוסף? שם כבר שם כאילו. 8 בחזקת K פחות 1 חלקי 7 כאילו. כדי למצוא אותו בטענה של ה-1, לא יודע, לא נראה לי צריך כאילו. אנחנו היינו רגילים לפרק את ה-8 ל-1 חלקי 7, ולפרק את ה-7. אתם רגילים להרבה דברים שאת חלקם פשוט לא צריך כאילו, אז אני לא רואה סיבה למצוא אותם. מי זה זה? מי זה הזה? אוקיי, מה איתו? אז מה שאומרים פה? שוב, תיזהרו א' מלהניח את מה שאתם רוצים להוכיח, וב' אם זה נכון מתמטית לבריאות, נראה לי קצת מיותר. פה אין לי שני אגפים, אז הדיון הוא פחות רלוונטי. יש לי מספר שאני רוצה להסביר שהמספר הזה הוא טבעי. סידרתי אותו עד שאני רואה אותו שהוא אכן טבעי. אין פה שני אגפים. נכון, לכן אני הדגשתי שם גם בהתחלה. זהו, אתה רואה? שוויון, אי שוויון. זה הטענות שעליהן אפשר לדבר על הדרכים הנוספות. ברוך השם, אני רואה שם. שזה שאלות נוספות, חברים. אני אומר, אין פה באמת סוף בהתחלה, כאילו. תראה, אם הייתי יכול להשתמש את זה בהתחלה יותר, הייתי מנסה, כן, אבל... כן, זה אם כבר, אל כבר, זה דומה לדרך השנייה. כשאני מתחיל איפשהו, ומתי שהוא בדרך משנה שמה נתון. כן. הוא מספר טבעי, כן. נכון?
לא, שימו לב, ניסחתי את הטענה אחרת. אם היית רוצה להוכיח את זה ככה, היית צריך לא לחלק בשבע, נכון? הטענה עכשיו היא לא רשומה בתור 8 בחזקת n פחות 1 מתחלק בשבע, אלא בתור 8 בחזקת n פחות 1 חלקי 7 הוא מספר טבעי. זו הטענה שעכשיו, בניסוח הזה אני מוכיח אותה. ולהוסיף 1 למספר טבעי זה עדיין מספר טבעי. רשמת אותה אחרת. זה הגדרה של מחלקת? כן. אז אמרתי מפורשות. אמרתי מפורשות. שזה אינדוקציה, אני רושם אינדוקציה. בסדר? אין כל מרצים, זה רק אני. אז בלית ברירה העבודה הזו גם היא שלי. מה? יוג'ין זה הבוס הגדול. כן, לא, הוא לא, תלוי איך מסתכלים עליו, בסדר? יוג'ין הוא אחראי על קורסי הבדידה. בכל הסמסטרים. למעט בדידה אחת של האביב בסמסטר הנוכחי, שלו הוא מלמד ואין עוד מרצים חוץ ממני. עכשיו יש גם בדידה שתיים, אנחנו שלושה מרצים, אני, יפית ויוג'ין, יוג'ין אחראי. כל התרגילים הוא כבר כתב, אתם מבינים? מה שזה יצא, אני רציתי, לא בדיוק קעתי קדבק, זה יותר מורכב במודל, אבל כן. כל הדברים כאילו שהיו מסמסטר קודם, מחקתי מה שבאמת לא רלוונטי, לא יודע, תאריכי בחינות או משהו כזה, את כל הדברים כאילו התשארתי, כשפיצלו את הקורסים, ועוד לפני כן, יוג'ין החזירו אותו מפנסיה ב-2017 אפילו, אני יודע, וכש-2019-20 הקורסים התפצלו, אז יוג'ין כתב עוד, וכתב כשעברו לקור... עברו לקורונה, היה בדידה אחד, כן, שני הקורסים היו בבת אחת, בסמסטר אחד, עם יותר שעות, מעט חומר, זה היה מאוד קשה, המהלך של פיצול הוא מהלך נכון ומבורך. בכלל, לפני שנתיים יצאו במהלך של שינוי פורמט הרבה מקורסי המתמטיקה, לטובתכם בעיקר. מה שרק רציתי לסיים בו ולומר זה שגם כשעברנו לקורונה, יוג'ין כתב את כל התרגילים המוחשבים האלה וכן הלאה, ואז כאילו בעצם כל החומרים הם שלו, לכן למשל אם יש איזה טעות בטסט, יש שם את המייל של יוג'ין, כי הוא זה שיכול לתקן. אבל הדברים שרלוונטיים לקורס שלנו עצמו, תאריך הבוחן, מי כותב את הבוחן, מי תאריך מבחן, מי כותב את המבחן, אז אני כי יוג'ין לא פה עכשיו. בהרבה מקומות שאני מלמד גם במכללת למינהל וגם בבר אילן, בגידה של מדעי המחשב בשני זה מפוצל. לא יודע אם זה בכל מקום ככה, אבל זה משהו נפוץ וזה כדאי. עשו עוד שינויים, העבירו את האינפי אחד לסמסטר ב' נגיד, לא רק לכם, אלא גם למי שבסמסטר א', מי שהתחיל בסמסטר א', ואז האינפי 2 נדחק כאילו לשנה ב', וביטלו קורס, הכניסו קורס אחר במקומו, היה הרבה דיונים. תמיד אפשר לשפר עוד, כן, אבל שיפרו ביחס למה שהיה קודם. שאלות נוספות על האינדוקציה הזו, חברים. אז תראו, הסוג הבא טיפה יותר גם דורש טריקי, זה אי שוויון. שוב חוזרים למושג של שני אגפים, וגם פה צריך להיזהר. בואו נעשה איזה משהו מעניין. נגיד, נראה ש-N בשלישית קטן מ-9 בחזקת N לכל N טבעי. ואולי אני אעיר גם על עוד אי שוויון בנוסף חוץ מזה, אבל אני רוצה להספיק עוד משהו חוץ מאי שוויון. טוב, אז קודם כל בודק זה שנכון לשלב הראשון. פשוט נבדוק שהטענה נכונה עבור השלב הראשון, N שווה 1. אני בהחלט נכנסו בקוטרול C, קוטרול V, נכון, אתם רואים דברים חוזרים על עצמם. 1 בשלישית, קטן מ-9 בחזקת 1, והטענה אכן נכונה. דבר שני, נניח שהטענה נכונה עבור איזשהו שלב מסוים K, כלומר מבחינתנו נתון ש-K בשלישי קטן מ-9K, ובאמצעות הנתון נוכיח שהטענה נכונה עבור שלב הבא K ועוד אחד, כלומר, מתפקידנו להוכיח ש-K פלוס 1 בשלישית
בלי שווה, קטן, מ-9 בחזקת K ועוד. כי זו הטענה שבחרתי להוכיח. מה שקיבלתם עצמי להוכיח. עכשיו שימו לב, פה אני ממליץ במיוחד על הדרך השנייה, כלומר להתחיל מהאגף שמאל, או אגף ימין, לא משנה, זה אגף, ולשחק איתו עד שמגיעים לאגף השני, כי אי שוויון הוא עדין יותר משוויון. שוויון לא משנה מה תעשו לשני האגפים, מה שתקבלו יהיה שווה. שימו לב, שנדבר על כאילו ללכת מהנתון למסקנה, את צריך חץ בכיוון אחד, לא משנה מה תעשו על השוויון, תגיעו לאותו מקום כאילו, כן? תכפילו את שני האגפים באפס, תישארו עם שוויון. תשימו את שני האגפים סינוס, תכפילו, תעלו אותם בריבוע, לא משנה, תישארו עם שוויון. לא כל פעולה שעושים על שוויון היא דו-כיוונית, אבל חד-כיוונית בהחלט. לעומת זאת, על אי-שוויון, יש גם פעולות שבכלל מסובך לעשות. אני מכפיל את שני האגפים. רגע, צריך לוודא שהמספר הוא חיובי, ואם הוא שלילי, אז אני הופך. ואם זה מספר שלי, תלוי ב-K, יש K שעבורו חיובי, יש K שעבורו שלילי, זה בכלל בלגן, חלק למטרים עכשיו, לעלות בריבוע. גם יכול לתקוע אי שוויון, להפוך את הסדר, לשים ערך מוכן, לא יודע, פעולות ששוויון אוכל אותן בקלות, אי שוויון קשה לו לבלון. ולכן אני מעדיף להשתמש במה שקראתי לו הדרך השנייה, שבה אין לי באמת שני אגפים, אלא רק אגף אחד שאיתו אני משחק כל הזמן, ואז אני לא צריך להיזהר מפעולות שאסור לעשות אי שוויון. אבל פה, עדיין זה אי שוויון, זה יותר מורכב, גם אם אני בוחר בדרך השנייה, אני לא צריך לדעת אם אתם מכירים, אבל כשאני מתחיל באגף שמאל, אני לא עושה שווה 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 עד שאני מגיע לאגף ימין, אני אמור להגדיל את הביטוי שלי, כן? אז אם כן, שאני בפועל רוצה להוכיח, לא, נתחיל. לא, יהיה צריך להגדיל בדרך כלל יותר מפעם אחת, לא מחדד. אנחנו נתחיל מאגף שמאל. אפשר, זה נגיד פעולה של אם ורקים, אבי רקבים זה בסדר, אם רוצים אפשר. זה בדיוק הנקודה. צריך לעשות פה משהו שסטודנטים מאוד מאוד לא אוהבים. מעט, אבל צריך. צריך לחשוב. צריך לחשוב איך מאגף שמאל אני מגדיל כך שאני אגיע לאגף ימין, אומרים פה יפה, אתה יכול לקחת את אגף שמאל, ושם הדוגמה אני אבחר, בוא נכפיל את אגף שמאל ב-10. כן, כולנו נסכים ש-K ועוד 1 בשלישית קטן מ-10 כפול K ועוד 1 בשלישית. אבל א', לא בהכרח כבר מ-9 K ועוד 1, וב', זה בכלל לא מקרב אותי לאן שאני רוצה. לכן אני צריך פה טיפה לחשוב, איך אני אגדיל מצד אחד את אגף שמאל, אבל מצד שני אני אעשה זאת כך שאני אגיע בסופו של דבר לאגף ימין. אבל זה לא כזה בשמיים, בסדר, לא חמתי מעט לחשוב. הרי אנחנו יודעים באינדוקציה הבנטיה ברכב, צריך להשתמש בנתון. ועל מי הנתון מדבר? על K בשלישית, במקרה הספציפי הזה, כן? על איזשהו אגף שמאל. והנתון מסביר גם איך להגדיל אותו. אם במקום K בשלישית נשים 9 בחזקת K, אנחנו נגדל. ולכן הרעיון הוא, כמו תמיד, להתחיל מאגף שמאל, לנסות להגיע כמה שיותר מהר אל הנתון שלנו, להשתמש בהנחת האינדוקציה. אבל יש פה מדי פעם מעט חשיבה, כן? איך אני מגדיל ככה שאני אגיע בסופו של דבר בדיוק לאגף ימין, ולא אפספס אותו. גם פה אני יודע איפה אני מתחיל. אני יודע איפה אני מסיים. אני יודע מה נתון לי. שאני גם יודע שאני חייב להשתמש בנתון הזה, איך בדיוק אני אעשה את השלבים, פה זה אפילו קצת פחות ברור מאשר בשוויון. פה יש לי מעט חופש, מעט בחירה, מעט חשיבה שאני צריך להפעיל, שזה מאוד מתחיל. ואנחנו נעשה עכשיו דוגמה, תעשו עוד דוגמה, שאולי אני, איך שהזמן מתיר, לא נראה לי שיתיר, אבל עדיין, אולי נעיר פה על עוד דוגמה, לא עד הסוף, כמובן יהיה בתרגול וגם נתרגל לעצמכם, אתם תראו שככל שמתרגלים את זה, הדברים די זורמים, אז הרעיון הוא כזה, אני רוצה קודם כל להשתמש בנתון, הנתון מדבר על K בשלישית, אז בואו נפתח סוגריים. איך פותחים סוגריים, מה אומר פה הכפל המקוצר, מי זוכר הכפל המקוצר של חזקת 3? מסכים. זה מה שאומר הכפל המקוצר, A ועוד B, כל זה בשלישית. עכשיו שימו לב,
אם יש לנו K בשלישית, אני יכול להפוך אותו לתשע בחזקת K ולהגיד, הגדלתי את הביטוי. כי תשע בחזקת K גדול יותר, לפי הנתון. אבל יש לי פה עוד כמה מחרבטים שהם לא K בשלישית. אז מה אני רוצה לעשות? לפני שאני משתמש בהנחת האינדוקציה, אני אומר, K בשלישית, בום, הופך לתשע בחזקת K וגדלתי. בואו נסביר איך אני יכול להפוך את הביטויים האלה ל-K בשלישית. ופה בעצם תמון היתרון הגדול של אי שוויון. בשוויון, אמרנו, כשיש לי שני אגפים, מי יכול עליו? אף אחד. כל פעולה שתעשו, תשארו עם שוויון. אי שוויון, הוא לא דרדלה כזה. אוי, כפלתי במינוס. אלי, תהפוך אותי. אבל עכשיו כשזה אגף אחד, עכשיו שזה אגף אחד, פתאום אי שוויון זה הבוס. שוויון, אני פותח סוגריים, עושה מכנה משותף. הלך פה להכפיל בשתיים, אגף אחד, הוא כבר לא שווה לאגף המקורי. אי שוויון, תכפיל אותי בשתיים, אני רק אגדל. אין לי מצ'רים, אני לא יכול להגדיל, כן? אבל משהו כזה. פה למשל, אני רוצה שיהיה לי K בשלישית כדי להשתמש בו. יש לי K בריבוע ו-K ואחד, כולם תקועים. אבל אני יודע, מכיוון ש-K הוא מספר טבעי, פה למשל נגיד זה חשוב לציין את זה, מכיוון ש-K מספר טבעי, K בריבוע ו-K ואחד, כולם קטנים או שווים ל-K. זה לא הנכון אם הוא על אדמה, מינוס 2, נכון? מינוס 2 לא גדול מינוס 2 בריבוע. חצי לא... לא, לא גדול מאחד, כן? אבל K אני יודע שהוא מספר טבעי. סליחה, חסר פה בשלישית. נאו, איץ, כן. זה, כל הנקודה הייתה שאני רוצה להגיע לבשלישית, כי זה הנתון. אם זה חצי, אם זה מינוס, זה לא בכך עובד. אבל מספר טבעי, K בשלישית גדול מ-K בריבוע וגדול מ-K וגדול מאחד. ולכן, אם בביטוי שלנו, אם נחליף בביטוי שלנו את K בריבוע ואת K ואת 1 ב-K בשלישית, אנחנו נגדל, ונרשום משהו יותר גדול. הביטוי יגדל, שימו לב, אם רוצים לדייק, אפשר לומר שהביטוי לא יקטן, כן? כי זה קטן שווה, אם K שווה בדיוק 1, אז... אבל תכלס אני רושם יגדל, וזה מספיק מדידת חייתנו בעברית. כלומר, כשאני עומד כאן, ואני מחליף, בוא נעשה פה איזה שנייה, זה כזה אפקטים, נעשה פה רבע, לא יודע מה הסימן שאני רשום פה, שנייה, נוד מותח, ואני אהפוך את הקיים שלי כולם לקי בשלישית, וגם את האחד יהפוך קי בשלישית. מה הסימן המתמטי שאני רשום פה? גדול שווה. נכון? כי ברגע שאת K ו-K בריבוע ואחד החלפתי במשהו גדול יותר, הביטוי נהיה גדול יותר. ושוב, אם רוצים דייק, אז יש פה גדול שווה. לכן הביטוי שנדביק פה, הסימן המתמטי שחסר פה הוא זה, גדול שווה. אנחנו עוד לא הגענו למטרה, כן? יש לנו עוד מה לעשות כדי להגיע בסופו של יום לפה. אבל, בניגוד לשוויון, מותר לי לשחק משחקים כאלה. יש לי פה חופש בחירה, יש לי פה חופש בחירה, וזה מה שהופך את זה לקשה יותר. כי בשוויון אין לי יותר מה לעשות, אני חייב לעמוד, ללכת בתלם. פה אני יכול להגדיל שוב, איך שאני רוצה. בא לכם לכפול את האגף הזה ב-10? תכפילו, תגדילו. האם זה יקרב אתכם למטרה? כנראה שלא. אנחנו כאילו שוב יודעים איפה להתחיל, יודעים מה המטרה, ויודעים פחות או יותר מה כלי העזר שלנו, הנתון. צריך שהוא לתכלל את כל הדברים, לכדי משהו שיגיע להוכחה מסודרת. כמה K בשלישית יש פה בסך הכל? כן, אז בואו נרשום שנייה שנמשיך. לא צריך שלב נפרד בשביל זה, סתם אני מחמיר על עצמי, אתם יכולים לרשום ישר מי שרושם ליד האגף הימני בשורה הזאת, תרשמו 8K בשלישית. עכשיו יש לי K בשלישית. יש שם 8, צריך לטפל בעוד מעט, אבל זה לא גרוע כמו מה שהיה עד עכשיו. עכשיו אפשר להשתמש בהנחת האינדוקציה. עכשיו נוכל להשתמש בהנחת האינדוקציה. K בשלישית קטן יותר מ-9K, זה מבחינתנו נתון. בא לכם לרשום להשתמש בנתון, זה גם בסדר, כאילו יותר טוב. עוד יותר טוב, בסדר. לא מחלק טיעונים. מה יקרה מאותם השיקולים שכבר הפעלנו עכשיו? מה יקרה אם באיפה שאנחנו עומדים כרגע, 8 בחזקת K, 8 כפול, סליחה, K בשלישית,
נחליף את K בשלישית ב-9 בחזקת K, בדיוק. הביטוי, שוב פעם, יגדל. הפעם יגדל אורגינל, כי זה גדול ממש. לא רק גדול, שווה. אז, מה זה? אם נסתכל על האגף שהגענו אליו, ו... נכון. אם נרשום... אם נחליף, כמו שאמרתי פה, בסדר? אם נחליף... נו, מה יהיה? אם נחליף בביטוי שלנו את K בשלישית ב-9 בחזקת K, ב-9 בחזקת K, הביטוי יגדל. כלומר, שימו לב, אני, ככל שהשורה מתירה לי מבחינת מקום בה, אני רושמת איפה שהתחלנו בו עדיין, רושם את כל השלבים ולא צעד צעד. עכשיו, הגעתי עד לפה, ל-8K בשלישית, ואם אני אחליף אותו ב-9K, 9 בחזקת K כוונתי? זה כבר השלב הבא, כן. בוא, קודם כל, K בשלישית, אני רושם במקומו משהו גדול יותר, וואלה, גדלתי. עכשיו, השתמשנו בהנחת האינדוקציה, אמרנו זה בנקר ברכב, צריך לעשות כמה שיותר מהר, כי זה מה שתמיד קורה. זהו, ועוד לא הגענו לאן שאנחנו רוצים להוכיח שזה זה. אנחנו צריכים לסיים עם 9 בחזקת K ועוד 1 באגף ימין. זהו, אז אפשר באמת לעשות כמה דברים, פה זה כבר העניין של איך בא לנו להציג את זה, אבל אם כבר השתמשנו פה בדרך של בוא נגדיל את הביטוי, אני ממשיך בשיקולים האלו, ואין מנוס מלהשתמש באיזה טריק שפל אחד תוך כדי הדוגמה. בדיוק. כולם יודעים ששמונה קטן מ-9, נכון? ולכן, אם נחליף בביטוי שלנו את 8 ב-9, הביטוי יגדל. השאלה אם זה ייכנס לי פה בבת אחת. היי. לא, אני כבר רצה צמא כל, אני שום בשורה התחתונה כבר, מה שאתם רוצים להוכיח. לא, אז שוב, אנחנו, אתה הופך פה את... אתה הופך פה את האורחה ואומר, אני אגיע לפסוק מ' ואחד מפסוק מ'. אתה עושה את זה בקטנה, אני מסכים, לא מההתחלה עד הסוף, אתה עושה את זה. אל תעשה את זה. בסדר? בדיוק. זה משפט שאני תמיד אומר. אתם יודעים כבר רב מופס אמר לסימבה. עכשיו תראו, זה ארוך, כי א' אני רוצה להסביר לכם בעריכות, וב' כי אני רושם את זה ככה. אתם יכולים מבחינתי, בכיף גדול, לרשום פה בקטנה, מתחת לקטן שווה הזה, כן, רשום את זה בכתב יד, זה יותר נוח לרשום בקטנה מתחת לדברים, לרשום את זה, K טבעי ולכן זה. לא צריך לרשום את כל הזה, אם נחליף אז זה יגדל, אני רושם כדי שנראה את זה, שוב, רואים את זה פעם ראשונה, צריך להסביר. אבל בחינת מה שאתם צריכים לרשום לי, אני יודע את החומר, מה שנקרא, מתחת לקטן שווה, תרשמו למה זה קטן שווה, ככה לא צריך נימוק עכשיו חפירה 20 שורות. ופה, מתחת לקטן שווה, מתחת לקטן הזה, תרשמו, הנחת האינדוקציה. מתחת לקטן הזה, 8 קטן מ-9. ואז שוב, אתם פורסים את זה על שורה אחת, ואם צריך, אז יורדים עוד שורה, זה די קצר ויזואלית, כן? כל נימוק פה שלוקח לי שורה או שתיים, ואני שוב מעתיק את השורה ושוב מעתיק, אתם יכולים לפרוס בחיית הכשתם רושמים ויזואלית, השורה אחת ארוכה, עם הנימוקים בקטן, או הנימוקים אחרי זה, במעבר הראשון נובע מכך ש... לא יודע, כל אחד שירשום את זה כשהוא רוצה מבחינת הנימוקים. אתם צריכים לנמק, אתם צריכים לרשום את המעברים, אבל איך בדיוק, ואיפה תמקמו את הנימוקים לאורך ההוכחה, זה בחירה שלכם, ובכלל אפשר למקם אותם בכתב כזה קטן, מתחת לכל מעבר, ולא לרשום שורה נפרדת מחדש, מה שמעריך את הכתיבה. פה אני עושה את זה, א' כדי להסביר, וב' כי פחות נוח לי לרשום בליקס, מתחת לזה בקטן. סך הכל לאן הגענו? לא, שנייה, לפני הסך הכל, אז אנו יודעים ש... 9 בחזקת K שווה 9 בחזקת K ועוד 1, וסך הכל
אכן קיבלנו את מה שרצינו להוכיח. מ-K ועוד אחד בשלישית, הלכנו, מדי פעם עם שווה, מדי פעם עם קטן שווה, עם קטן ממש, העיקר שהגדלנו עוד ועוד, עד שהגענו לאן שרצינו. ומשפט סיכום, קוטרול C, קוטרול V, לא מזיק בכלל. התמונה שלנו נכונה לכל NTV באינדוקציה. שאלות על מה שעשינו פה, חברים. הגעתי עד לפה. אני רוצה להגיע לתשע בחזקת K ועוד אחד. אז אני אומר, אני יודע שאן שהגעתי אליו, לתשע בחזקת K ועוד אחד. פשוט לא נכנסתי פה בשורה אחת. הייתי רושם בשורה אחת, אם זה היה נכנס. שוב, אתם תשמעו בשורה אחת ארוכה, בסדר גמור. אבל לא לוותר על הנימוקים, כן? לא, רשמתי משל היום, אפשר גם כאן נדרש. זה סימון מתמטי, להגיד שאוכחה הסתיימה. אני יכול, רגע, אני אראה לכם. אין לי את זה פה. אין לי את זה פה, יש לי את זה פה, רגע, אמרו לי את זה פה, אני כותב עם זה את הדוקטורט. כן, כן, לא, יש לי פה הוכחה איפשהו. הכנתי את זה ככה, הוכחה, ושמו את הריבוע הזה פה. לא ראיתי את הריבוע. יש שם ריבוע כזה אדום, בלה בלה בלה, בלה בלה, משל, בסדר? לא משנה. קיצר, אפשר לשאום ריבוע אם אתם רוצים לקום כנדרש או משל, זה בסדר. אין צור. כן. נכון? לא. כאן אמרנו, במקום K בשלישית, אני רושם 9 בחזקת K, ואז אחרי השלב הזה אמרתי 8 קטן מ-9, ואז את השמונה הזה אני מחליף ב-9 וקיבלתי משהו גדול יותר. עכשיו זה שאלות נוספות, חברים. איך אתה מתרגל כאלה רמוזות? מה זה? איך אתה, איך מתרגלים בדברים האלה? פותרים הרבה תרגילים. אין קסמים. יש מספיק במודל. אבל אני אגיד לך מה הבעיה, שיש מלא תרגילים כאלה, אתה לא יודע את הפתרונות, אם אני נלך לפתרונות, הם מראים ממש בקצרה, הם לא מראים את כל הרמויות. פה אני מסביר בעריכות, יש לכם גם תרגול בשביל זה, ויש לכם פתרונות יותר מקוצרים. נגיד אם אני מתרגל לבד, אני רוצה לדעת שעשיתי נכון, או אם נתקעתי ואני לא יודע איך להמשיך, אני רוצה לראות פתרונות, אין לי איך לראות. יש במודל גם תרגיל, יש הרבה תרגילים עם קובצי פתרונות מלאים, בסדר? לא, זה נדע. אבל אתם יודעים, אין לנו מאגרים של מיליון שאלות פתורות מההתחלה ועד הסוף, כן? אתם גם צריכים לפתור קצת בעצמכם. תראו, ב-20 דקות נטו, פחות ברוטו, פחות נטו שנותרו לנו, אני רוצה לדבר על עוד משהו, נקודה נוספת של אינדוקציה, משהו כאילו, לא דוגמה, אלא משהו כאילו אחר, ובזה נוכל לסיים, והרעיון הוא, נקרא אינדוקציה שלמה, בסדר? זה נקרא גם, אפשר לקרוא לזה גם אינדוקציה מלאה. הרעיון הוא מאוד פשוט, בסדר? ותכף נראה אבל למה צריך אותו. אפשר לחזור לדומינו, בסדר? בשביל לחשוב על זה. כן. קטן ממש פה, אבל כן. הייתי יכול לרשום את השוויון הזה עם קטן שווה והכל היה נראה אותו דבר. תחליף קטן לקטן שווה, תראה שזה הכל מסדר. לא, פה יש לי קטן, יש לי קטן, אפילו שניים, קטן ממש, אז מספיק להסיק שזה קטן ממש, כן? פה הייתי חייב קטן שווה, כי אמרנו מספר טבעי, אולי היו אחד. כן. אני לא בטעות קטן. אז תראו, הרעיון הוא כזה. אפשר לעבות בחינם את הנחת האינדוקציה.
להוסיף עוד נתונים שיהיה לנו. לא היה צריך אותם עד עכשיו, לכן אני אומר, תאיר, איך עושים את זה ולמה צריך אותם. אבל תחשבו על זה שנייה, בדומינו. אמרנו, אם אבן מסוימת, אנחנו רוצים לראות שכל האבנים נופלות, אם אבן מסוימת נופלת, אז גם הבא אחרי הטיפול. אבל אם אבן מסוימת נופלת, ואני עכשיו שואל, זה הנתון שלי, מה קורה עם האבן הבאה, כן או לא אולי? מה קרה לאבנים לפני האבן שנפלה? גם נפלו, נכון? זה לא יכול להיות שבדום אבן טיפול בכסף. בדומינו, כן? אם נחזור לדומינו, במקום לרשום, כן, במקום לבדוק אם אבן נופלת, או אפשר ככה, אבן מסוימת נופלת, אז הבאה אחריה טיפול, אפשר לבדוק אם כל האבנים עד לאבן מסוימת נפלו, אפשר יותר מצליח בעברית, חייב ללכת לעבר, רובה, זה מעצבן, אבל במתמטיקה לא צריך את השטויות האלה, אז הבאה אחריה טיפול. זה אומר אותו דבר בדומינו. ולכן גם באינדוקציה זה אומר אותו דבר. לכן גם באינדוקציה, באינדוקציה, במקום להניח שהטענה נכונה עבור K, ולהוכיח שהיא נכונה עבור K ועוד אחד, שוב, אני חושב עוד אחד, בכלל זה שלב ושלב הבא, נכון? אפשר להניח שהטענה נכונה, אני אשום את זה בסוגריים שלי. לא, בלי סוגריים. שאתה הנכונה עבור כל השלבים. עושה לי פה כף? משחק מרי או משהו כזה? עבור כל השלבים עד ל-K, כולל כאילו. ובאמצעות הנתונים, עכשיו שיהיה הרבה נתונים, לא רק אחד, זה הוכיח שהטענה הנכונה עבור K ועוד אחד. כלומר, ההבדל, כן, אינדוקציה כזו, שנייה, אני אגיש את זה, אינדוקציה כזו, נקראת, שימו בולד, אינדוקציה שלמה, אפשר לקרוא לה גם מלאה, כמו שאמרתי. ההבדל היחיד הוא בהנחה. הבדיקה, אותה בדיקה, מה שצריך להוכיח או מה שצריך להוכיח. שלב הבא. אבל בנתון, אתם מרשים לעצמכם להניח מראש יותר. יש לכם עכשיו יותר ידע שבו אתם יכולים להשתמש, לא רק לשלב ה-K, אלא גם לאלו שלפניו, K פחות 1, K פחות 2, כמה שצריך. השאלה המתבקשת היא, why does? למה אני צריך את זה? עד עכשיו עשינו בלי, נכון? לנו צריכים את זה בכלל. עד עכשיו השלב ה-K הספיק לכל השלבים שאחריו. אז אני אומר שני דברים. קודם כל, אם יש, לא יודע, אם יש לנו ספק, למה אני צריך את זה? אולי הנתון של K לא מספיק לי, אולי אני כן אצטרך נתונים אחרים של השלמה, או ש-K יספיק לי ואינדוקציה תהיה רגילה. מה אכפת לכם לרשום שנייה בנתון את זה? במקום לרשום הטענה נכונה ל-K, לרשום הטענה נכונה לכל שלב עד ל-K. אחרת הוא טיפה לשנות את המשפט להנחה. זה לא יותר מזה, שוב, ההוכחה היא אותה הוכחה, הנתון, הבדיקה בהתחלה היא אותה בדיקה. רק לנסח טיפה אחרת את שלב הנחת האינדוקציה. אבל, בכל זאת, לא סתמיד נכון. אם אבן נופלת, סימן שכולם עד אחרי נפלו גם. אז זו שאלה הפוכה, למה לא לעשות את זה ככה מלכתחילה? אז קודם כל אני אומר, אלא, אם בא לכם לרשום ככה מלכתחילה ובסוף לא היה צריך, רק השלב ה-K עצמו הספיק, תרשמו, לא קרה כלום. אבל יש מקומות שבהם די ברור מלכתחילה, די ברור מלכתחילה שכן צריך אינדוקציה שלמה, בסדר? אז כפי שראינו, הרבה פעמים אינדוקציה רגילה מספיקה. כמו כן, אם לא סגורים על הצורך באינדוקציה שלמה, אפשר לנסח את ההנחה בלשון אינדוקציה שלמה, ומקסימום לא היה צריך את השלבים, לא היה צריך שלבים נוספים חוץ מכי. זה לא שהפסדנו מה, זה לא שטעינו. רשמנו מה שיש לנו כידע מתמטי, כל השלבים. זה לא שאת צריך את כל הנתונים, זה בסדר, אמרנו גם שבוע שעבר, דיברנו על בעצם מה זה בכלל נתון, מה זה ידע מתמטי. יש לנו בכל שאלה ושאלה שמדגישים אליה, יש אין סוף ידע מתמטי, שבא מדי פעם מדי ביטוי בטריקים שקורא למטריקים השפלים. כולם יודעים שתשע גדול משמונה, ושמינוס אחד זה שבע פחות שמונה וזה.
זה לא ידע שאני משתמש בו בדרך כלל, נכון? הלוקות רושם אותו כנתון מפורשות. אז זה שרשמתי נתונים ולא השתמשתי בהם, זה משהו שבדרך כלל אני עושה, כן? אז לא קרה כלום. אבל, אף על פי כן, יש מקומות, יש טענות שבהן די ברור שיש צורך באינדוקציה שלמה, והמקרה הקלאסי הוא טענות של נוסחאות נסיגה. נוסחאות נסיגה, לא כמו שרואים בדרך כלל באינפיש, זה שלב אחד אחורה, מעין לעין ועוד פחות אחד או משהו כזה, אלא שבהן הולכים יותר משלב אחד אחורה. מלשב, לא, נכון בשטח בנוי, נכון, משלב אחד אחורה. למשל, מה הדוגמה הקלאסית לנוסחת נסיגה? לא, הנוסחה נסיגה. האיבר שווה ל... לא יודע, אז אני חושב שזה קלאסית, אולי אני טועה. זה הנוסחה של פיבונאצ'י, בסדר? איך קראו לפיבונאצ'י? ליאונרדו מפיזה. מפיזה. כמו שיש בוגי, נכון, ובוז'י, זה פיבונאצ'י, זה בכלל לא השם. הנוסחת פיבונאצ'י אומרת שיש שני שלבים בהתחלה, לא משנה כרגע מים, בסדר? ויש את הנוסחת נסיגה. איך אתם אומרים לרשום? N ועוד 1 שווה כאילו בתור ביטוי של N, או N בתור ביטוי של N פחות 1? אז בואו נרשום פה כאן ככה, Fn ועוד 2 שווה ל-Fn ועוד 1 ועוד Fn, לא משנה. כן, כל איבר שווה לסכום שני קודמיו. עכשיו, לא משנה, נניח שאני רוצה להוכיח משהו, נניח שאנו רוצים להוכיח איזושהי טענה, טענה כזו או אחרת, באינדוקציה על נוסחת פיבונאצ'י. שוב, לא חייבים, לא תמיד חייב להיות אינדוקציה שלמה, אבל למה זה נשמע הגיוני פה? למשל, סתם, לא יודע אם זו טענה שבפועל יש שם בדפים, יש שם טענות על פיבונאצ'י, לא נספיק להראות טענה מפורשת עד הסוף, זה חשוב לי, כמו שאמרתי. יש בקורס הבא, אתם תלמדו, מה שנקרא לפתור נוסחאות נסיגה. בקורס פה בדי התפעה שואלים שאלות, בדי אחד, שואלים עליהן מעט שאלות באינדוקציה, בקורס ואינפי טוענים טענו לסדרות נסיגה, אבל לא צריך לפתור אותן. מה זה לפתור? זה למצוא את האיבר AN לא כתלוי בקודמים לו, אלא כתלוי ב-N. ואז תחשבו, נגיד, שחישוב גבול, זה זכרת כאילו לחשב גבול, להוכיח שלסדרת נסיגה יש גבול ולחשב אותו, זה הרבה יותר מורכב מלחשב גבול שסדרה AN שווה משהו, בדרך כלל, כן? לא לומדים את זה יותר מדי לעומק בבדידה 2, לומדים לפתור נוסחות נסיגה בסגנון מאוד מסוים, אבל פיבונאצ'י נופל בקטגוריה הזו. בקורס הבא, בבדידה 2, אתם עושים אותו בקיץ, כן? לא יודע מה אני עושה אותו בקיץ, נראה, אני לא זוכר מה יש לי שם. בשבוע, נגיד, החמישי לסמסטר, משהו כזה, יהיה אז כנראה כבר חם ולא כיף, תדברו על נוסחאות נסיגה ותסבור איך לפתור אותם, איך למצוא את הפתרון שלהם כתלוי ב-N ולא באיברים הקודמים, וגם פיבונאצ'י זו דוגמה שתדעו לעשות. פה אני רושם מראש מה זה יוצא, ואני די בטוח שאני טועה מה שאני רושם, כי אני לא זוכר את זה בעל פה עד הסוף, אבל זרמו איתי. למשל, להוכיח ש-Fn שווה לדבר הבא, זה שורש, בסדר? שורש של 5, אני טיפה אדגיש אותו, לא יודע אם זה יעזור, אבל שיהיה. שורש 5 שווה, אני אפתח פה סוגריים, אני אפתח פה סוגריים, זהו, לא, אבל אני רוצה שהם סוגריים גדולים כדי שהם... טוב, מה זה סוגריים שרואים? יאללה שיהיה. אז זה שווה לדבר המוזר הבא, 1 ועוד שורש 5 חלקי 2 בחזקת n. עכשיו, אם זה ועוד או פחות שואלים, יסלח לי, אני לא זוכר. לכם אולי אני שנייה אסתכל אתכם ביחד ויקיפדיה, כל פעם אני זוכח את זה מחדש. 1 פחות, ואני לא אפתור את זה נוסחה עכשיו בראש, זה ייקח זמן. 1 פחות שורש 5 בחזקת n. בואו נלך לוויקי, יש פה הרבה דברים פתוחים. נוסחת p. יפה? סדרת, בסדר. בואו נראה אם צדקתי, אם הזיכרון שלי עומד לי. נו, איפה הפתרון? למה אתה מציק? הנה. זה עם מינוס, עכשיו זה פלוס, נכון? איי, איי, איי. אלק. טוב, רגע, מי שבזום עדיין איתנו... לא, לא. פה יש מינוס. פה יש מינוס.
פה יש מינוס בין האיברים, זה לא לוקאס, לוקאס זה מישהו אחר, בסדר? לא, לוקאס אני לא... פיבונאצ'י, לא, לא יודע. זה מישהו אחר. שוב, יש פה שורשים, אני טיפה אעשה להם בולד, ואם אולי טיפה נרד, אז יראו את זה יותר טוב. שוב, סוגריים טובים היו מראים את זה יותר טוב, אבל שיהיה. זה בחזקת N וזה בחזקת N. קודם כל זה כבר טיפה מלחיץ, מה, איך אני, איך לפתור את זה בקורס הבא, איפה באו השורשים האלה? אז משהו מאוד טכני, תראו בקורס הבא, זה חלק הקל של הקורס הבא, תדאגו. או בין הקלים שבו לפחות. אבל נניח שאני רוצה, נניח שאומרים לי, תוכיח את זה באינדוקציה. בסדר? כדי להוכיח את הטענה הזו באינדוקציה, את הטענה הזו באינדוקציה, נבדוק מה קורה בבסיס, וכשנגיע להוכחה עצמה, ההוכחה עצמה מה היא אומרת? היא מדברת על, נגיד N ועוד אחד, בסדר, אוקיי ועוד אחד אם אתם רוצים. נקבל שצריך להוכיח את הדבר הזה. אני אומר, נבדוק מה קורה בבסיס, אני מקצר תהליכים כדי להדגיש את הנקודה, כי לא נספיק לעשות את זה מפורשות, אין לנו זמן. אבל למה זה שווה? הצבתי אחד, אתה מקבל... זה בכלל לא רשמתי, יש את התנאי התחלה של פיבונאצ'י, F1 שווה 1, F2 שווה 1, עוד לא רשמתי מפורשות, לא. עכשיו, כשאני ארצה להוכיח את זה, אני מן הסתם מתחיל באגף שמאל, נכון? כשנתחיל באגף שמאל, למה שווה לפי נוסחת הנסיגה, FK ועוד אחד? שני האיברים שקדמו לו, כלומר, FK ו-FK פחות אחד, נכון? עכשיו, כשאתם רוצים להתקדם מאגף שמאל לאגף ימין, להגיע בסופו של יום למחרבת הזה, אתם צריכים לטעון משהו גם על K, אבל גם על K פחות אחד, נכון? כדי להמשיך ולהתקדם, זה להתקדם לעבר אגף ימין, אנחנו צריכים שהנחת האינדוקציה תדבר לא רק על שלב ה-K, כלומר על FK, אלא גם על השלב ה-K פחות 1, על ה-FK פחות 1, שאני ידע ש... כשאני מציב פה K פחות 1 זה גם פסוק אמת, ולא רק כשאני מציב K. בסדרה פיבונאצ'י אני הולך שני צעדים אחורה. שוב, יכול להיות שלמרות שאני הולך שני צעדים אחורה, איכשהו אינדוקציה רגילה כן תספיק. אבל פה למשל אנחנו רואים את זה ממש מפורשות בעין. צעד אחד לתוך הוכחה עצמה, אני רואה ש-FK זה FK, זה FK, FK ועוד 1, סליחה, זה FK ו-FK פחות 1, ואם אני רוצה להתקדם, לטעון משהו באמצעות הנתון, באמצעות הנחת האינדוקציה, לדעת את זה רק על K לא יעזור לי. מה אני אעשה עם K פחות 1? גם אותו אני חייב לסדר. ולכן פה הנחת האינדוקציה חייבת לכלול בניסוח שלה לא רק את K, אלא גם עוד שלב אחר. אינדוקציה רגילה במרכאות, זאת שמדברת רק על K בהנחה, לא תספיק. ושוב, ההבדל היחיד הוא במה אני רושם בהנחה, במשפט הזה. במקום לרשום, נניח שהטענה נכונה עבור שלב מסוים K, אני רושם, נניח שהטענה נכונה עבור כל השלבים עד לשלב המסוים K. ואז K פחות 1. לא, מה פתאום, נרשום את זה כך, כמו שאתה בעברית. במקום לרשום, שוב אני חוזר על זה, במקום לרשום, נניח שהטענה נכונה עבור שלב מסוים K, אנחנו נרשום, נניח שהטענה נכונה עבור כל השלבים עד ל-K. זה כולל, אם בא לך להוסיף את המילה כולל, זה גם כולל את K. ואז אני יכול להגיד, כן, גם FK פחות 1, זה השלב ה-K פחות 1, הוא ככה וככה, לפי הנחת האינדוקציה שלי, כן? לכן, אינדוקציה שלמה, שמניחה את כל השלבים עד ל-K, והשלב ה-K מינוס 1 בתוכם, ולא רק את השלב ה-K, היא הכרחית פה. אינדוקציה רגילה לא תספיק, נקודה. אבל שוב, זה לא שאינדוקציה רגילה לא עובד, צריך פתרון אחר לגמרי. זה אותו פתרון עם שינוי קטן בניסוח של ההנחה. כמובן שההוכחה עצמה אז כבר
כל אוכחה היא לגופה, גם בדוגמאות שעשינו כולן של אינדוקציה רגילה, כל אוכחה נראית אחרת, כן, זה כבר כוחה, כבר צריכים להוכחה בעצמכם, כל דבר לגופו. אבל המבנה של ההוכחה באינדוקציה, בדיקה או אותה בדיקה, מה צריך להוכיח, מה צריך להוכיח, שלב קי ועוד אחד. או השלב הבא, אם לא יודע, רק הזוגים, משהו כזה, כמובן, כמו שגם הערנו. ההנחה, כמעט אותו דבר. בהנחה, שוב אני אשב ואומר, פעם שלישית, או רביעית, אולי כבר כמה, במקום לרשום, כן, אולי נדגיש לי גם ב... נדגיש, ההבדל בין אינדוקציה רגילה לשלמה, הוא רק בניסוח הנחת האינדוקציה. במקום לרשום, נניח שהטענה נכונה עבור שלב מסוים K, נרשום, נניח שהטענה נכונה עבור כל השלבים עד לש... או השלב מסוים, עד שלב מסוים K. מישהו שאומר עד, הכוונה היא עד וכולל. זה כל ההבדל. מדי, אבל מדי פעם אני אצטרך לנסח את ההבדל הזה, מדי פעם זה גם לא יהיה הכי חישוב, אפשר גם בתרגילים שיש ואולי גם בתרגול, תראו, טענות על פיבונאצ'י, שבסוף של יום לא צריך אינדוקציה מלאה, איכשהו רגילה מספיקה. אני אומר, דוגמה קלאסית, שבה אני מלכתחילה, כנראה ארצה להתנסח בשלמה, ולא רק ארשום שלמה כי אני חושש שזה יקרה, זה נוסחת נסיגה שבה אני צועד יותר משלב אחד אחורה. אני צועד שני צעדים אחורה, מן הסתם של K ועוד אחד, אני צריך שני צעדים אחורה, אני צריך K ו-K פחות אחד. אינדוקציה שלמה יושבת בול על הסיפור הזה. אפשר כמובן לתת דוגמאות נוספות, אבל גם הדפי שתראו במה של בתרגילים וכן הלאה, איפה שצריך אינדוקציה שלמה, זה נוסחות נסיגה. פיבונאצ'י או אחרות, כל נוסחה והסיפור שלה, כן? אבל נוסחות נסיגה שבהן לא הולכים מ-N ל-N פחות 1, אלא שלבים אחורה יותר. לאו דווקא ל-N פחות 1 ו-N פחות 2, אולי גם מ-N ל, לא יודע, N חלקי 2, זה גם משהו. אבל זה גם קפיצה שהולכת יותר מצד אחד אחורה, זו גם קפיצה שכנראה, לפחות מלכתחילה, אולי בדיעבד לא, אבל מלכתחילה אני מתנסח בפרט ככה, מתנסח בלשון של אינדוקציה שלמה. טוב, אנחנו יכולים לסיים, שאלות לסיום? לא הוכחתי כלום, רק אמרתי איך נוכיח, רק להדגים את ההבדל בין שלמה לרגילה. לא נראה לי שנעשה את שיעור הבא, אבל אפשר לקבל. שאלות לפני שמסיימים לגמרי, חברים. אפשר. טוב, אני אחליף, בסדר. אני אחליף, יכולים אז לסיים. אני אפסיק את ההקלטה, גם לצורך בהקלטה עכשיו.